שלום לכם, אנחנו בערוץ 20, סוף סוף נפגשים, אחרי כל השבוע שעבר, שהיינו, הלכנו וחזרנו, והנה אנחנו כאן בעוד תוכנית מלאת הפתעות משמחת ומרגשת, ושל כך, כבר אני רוצה להתחיל עם להקת, יש תו הסגול, יש להקרת גרוב סגול. אתם רוצים להיות סגולים? הנה, ככה עם הלהקה הזאת, תקבלו את התו הסגול. מה שלומכם? שלום עודד, מה שלומך? איזה כבוד, איזה שמחה. אצלנו כל התווים סגולים. אתה רואה? אנחנו עם נאור שמעוני ויעקב דהן, נכון? אתם להקה שמחברת את כל פלגי האוכלוסייה. מאחדת, נכון? אנחנו מנסים, אנחנו רוצים. זאת המטרה. בשירים, במוזיקה לאחד. בגלל זה... במוזיקה ובמעשה, להביא ממש את הנגנים איתנו. ספר, ספר מה זה במעשה. אנחנו ברוך השם כבר שנה ניגענו בערך פעמיים בשבוע במקום שקוראים לו ברדת בצפת. שם בעצם היו מגיעים כל האנשים מצפת ומהאזור, עם כלים שלהם, מנגנים ביחד, במה פתוחה. כן. אנשים בהתחלה שלא ידעו בכלל לנגן, וגמגמו, וחיזקנו אותם, ותמכנו, וקצת חיוונו טיפה מה שיכלנו. ברוך השם, אחרי כמה חודש, חודשיים, אתם רואים אותם כבר נגנים, באים עם שירים, ומבצעים יפה מאוד. ברוך השם. מה, איך זה, איך זה נולד, איך נולדה הלהקה? איך זה הכל התחיל? מה השורש? ברסלב? תראה, שאתם באום, אני אומר, אנחנו נשאיר. מסתבר שברסלב זה השורש להרבה דברים. אבל כן, תראה, כולנו מנגנים במשך שנים. ואנחנו יודעים לפי רבי נחמן שאמר שעיקר החיבור על ידי ניגון. וראינו, כמו שיעקב הזכיר, בברדת, בצפת ובעוד מקומות, שמוזיקה זה משהו שעוקף כל מגזר או מגדר. נכנס ללב. ממש ככה, עוקף את כל הצורות ואת כל ה... טעמים נקרא לזה ככה. אנשים מתחברים בינם לבין עצמם ובינם לבין אחרים. חילונים, דתיים, כל סוגי האוכלוסייה. וראינו שזה עושה טוב. אנחנו יוצאים להופעות ברחוב ולשמח אנשים. בקורונה? יאללה, בקורונה, בקורונה לא יצאנו. לא יותר מדי. מהבית. אבל כאילו ברחוב מה? זה כאילו הולכים רחוב, מתחילים לרקוד. אנחנו יוצאים לרחוב עם הרבה כלי נגינה. כל מיני. ופשוט אנשים, העוברים והשבים, מצטרפים אלינו, מנגנים איתנו. מה סגנון השירים? מה שרים? מה שרים? מה החומר? אנחנו עושים, קודם כל יש לנו שירים שלנו. מקוריים. שאנחנו כתבנו והלחנו. חבר טוב, שהוא גם בהרכב, כמו שאמרתי לך, ההרכב הזה הוא אינסופי. הוא על הרבה מאוד, כן. הוא מתפרס להרבה מאוד אנשים. חבר טוב, שהיה חבר טוב של אברהם אבוטבול, זיכרונו לברכה. תזכיר מזה אברהם אבוטבול. אברהם אבוטבול הוא זמר ויוצר, ברסלבר. מלהקת בית הקדושה. מלהקת בית הקדושה עם גדי פוגאץ'. הוא השאיר מחשב עם מלא טקסטים עלומים שלא ידעו על קיומם. והמחשב הגיע אל החבורה. ורצינו, הלחנו כמה שירים שלו. ויש לו מילים מדהימות שנוגעות בכל אחד. וזה עוד פן קטן בהרכב שלנו. עיקר המטרה היא לחזק ולקרב ולשמח ולהודיע לעם ישראל שיש בורא לעולם והוא אוהב אותם והוא איתם. זאת המטרה, זה התפקיד שלנו. ואתם מנגנים מזה ומזה ומקורי ולא מקורי, הכל כדי באמת לשמח את האנשים ולאחד אותם, נכון? ממש כך. תשמעו, מוזיקה או תמונה שווה 1,000 מילים והצלילים יעשו את העבודה. נדבר על זה שעות, אנשים לא יבינו. בואו ניתן להם איזה בומבה אחת לראש. בואו ניתן להם. יבינו מה קורה. קדימה, חברים. תציג את החבר'ה להקה שתגיע למיקרופון, שנדע אם יש לנו הכבוד, ובואו נתענג ונרים פה את האולפן לשמיים. אז חברים יקרים, דרור בן נעמי, הגיטריסט שלנו. איתמר בן דפנה, מתופף מספר אחד. אשרינו. יעקב, אתם מכירים? קדימה לדרך. נאור בן רות, תעללו עליו. שיהיה בהצלחה, חברים. We need him. אנחנו נבצע את בלופר. איך, בלופר? אנחנו נבצע את בלופר, שיר שאברהם אבוטבול כתב, ואנחנו הצלחנו, זכינו להלחין אותו. קדימה, בלופר, בבקשה. לא. הרכב התו הסגול. יעקב, יעקב. כן. כן, אז חברים יקרים, יש אחד שיושב לנו בראש ומבלבל אותנו. בואו נספר לכם מה הוא אומר. הוא יגיד לכם שאין סיכוי, הוא יעזור לך להישאר כבוי, הוא יבודד אותך. הוא יגיד לך שאין סיכוי, הוא יעזור לך להישאר כבוי, הוא יבודד אותך.
תיזהר אחי, הוא מחכה לך בפינה. הוא יביא הוכחות, פלפולים וראיות, והכל שורה תחתונה להגיד לך שאתה לא כלום. הוא ידבר מתוכך כדי שתחשוב שהוא אתה. הוא יבוא בשם האמת לעמיתה, הוא יפתה אותך לשקוע בתרדמה, ואז ירוץ להלשין ששברת שמירה. הוא ישמש הקטגור והתליין, הוא יגיד לך שאין סיכוי, הוא יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, הוא יגיד לך שאין סיכוי, יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, תיזהר אחי, הוא מחכה לך בפינה. הוא אלוף הדמיונות, הוא כל הזמן מחליף צורות, בעל אלף מסכות, והחביבה עליו יותר ידמות שלך. הוא מתחזה להיות אתה, הוא כביכול רוצה בטובתך. הוא נחש, הוא ערמומי, הוא ניזון מהחולשות. הוא אלוף ההטיות ויש לו אלף לשונות. לא, הוא לא בוחל, יבוא לראות אותך זוחל. הוא עורב על הדרכים, הוא מתחבל לו בסדקים, הוא מתלבש על הפחדים, הוא המקומות הנמוכים, הוא היצרים, הוא הענק. והוא יגיד לך שאין סיכוי, הוא יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, הוא יגיד לך שאין סיכוי, יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, תיזהר אחי, הוא מחכה לך בפינה. כן, עם ישראל. אז כל הכוח שלו זה איומים והפחדות, מבלי שתאמין בהם. הוא כמו עכבר במזרונות עם רק תביט אל השמיים. הוא יברח כמו האש מפני המים. הוא צוחק מהעולם, אבל יש מי שצוחק ממנו. הוא נראה כזה חכם, אבל אתה גדול ממנו. הוא יגיד לך שאין סיכוי, הוא יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, הוא יגיד לך שאין סיכוי, יעזור לך להישאר כבוי. הוא יבודד אותך, תיזהר אחי, הוא מחכה לך בפינה. כן חברים, זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה לבודד אותנו. וואי וואי וואי, מה זה הדבר הזה? איזה שמחה, איזה אחדות. חבר'ה, אני רוצה עוד שיר, אבל לא עכשיו, יהיה פה עוד שיר. בעזרת השם נדבר, בשמחה וברצון. לא, לא, לא. אתם נשארים פה, אנחנו נוציא להפסקה קצרה, חוזרים אליכם לעוד שיר. בשמחה ובחסון. אנחנו נמצא את הזמן מתאים לזה. הפסקה קצרה וכבר עוד הפתעות שירים ודברים טובים לכם. אל תלכו לשום מקום. שלום, חזרתם אלינו ככה בהפתעה, אבל זה תמיד הפתעות, זה דבר טוב. תשמעו, אחד מעשרת הדיברות. עכשיו הדיברה לפעמים אולי הכי קשה. שבת, לשמור זה כיף, אבל כיבוד אב והם, לעתים, אנחנו לא מצליחים לעמוד במשימה הזו, וזו משימה חשובה ומצווה חשובה מאוד. וזה ניסיון שהרבה מהילדים עומדים בו כל ימי חייהם. היה פעם איזה איש אחד צדיק, שהוא היה תום, והוא אמר, איך זכיתי לא לעמוד בניסיון הזה של כיבוד אב והם, כי נולדתי יתום. אז כמובן שחס ושלום שכולם יהיה להם הורים והורים טובים, אבל הניסיון הזה של כיבוד אב והם הוא באמת לא תמיד כל כך פשוט. אבל אפשר לפתור אותו על ידי מי? על ידי גברת דומן, שאיתנו, והיא יש לה רעיונות, וענת, נהלת הורים ויועצת זוגית. איך עושים את זה נכון? מה העבודה מול עצמי מול הוריי? מה עושים? איך עושים את זה נכון באמת? אז השאלה היא באמת שאלה טובה. קיבלנו רגע את עשרת הדיברות, זה כתוב שם, אבל הרבה פעמים אנחנו לא בדיוק עושים את זה, או מאוד מתקשים. כשאנחנו מדברים על מצד כיבוד הורים, אנחנו באמת שואלים את עצמנו מה אנחנו עושים בשבילם. אז אנחנו מדברים על זה שאנחנו עוזרים להם, קונים להם דברים, יוצאים להסתובב לסופר, לבית מרקחת, אבל באמת, באמת בשורש, כשחושבים על המצווה הזאת, יש בה עוד איזשהו עומק. אז באמת כשחזל מדברים על המצווה, הם אומרים את הדברים האלה, אומרים טכנית, להוציא, להכניס, להלביש, להשקות, להאכיל. מתי זה קורה בדרך כלל? כשהם חולים, כשהם מבוגרים. כשהם חולים, חס וחלילה, או כשהם מבוגרים. אבל יש עוד צד אצל חז"ל שהם מדברים עליו. הם מדברים על כיוון אחר, משהו שדומה קצת אולי לגינוני כבוד כאלה. למשל, לא יושב במקומו. יש מקום של אבא בבית שאמורים לא לשבת בו, זה לא בכל הבתים היום, אבל עדיין בציבור הדתי יותר רואים את זה. נכון, נכון. ואלה אם כן אבא מרשה, או למשל לא לסתור את דבריו, לא להגיד אבא אתה לא צודק, נכון. זה גם קשה ליישם. הדריקו זה גילו, אבא תשמע, זה יפה מה שאמרת, אני גם שמעתי... לא למדנו אחרת, שאמורים, כן. אבל אולי, לא יודע, ככה אומרים שיש גם ככה וככה, נכון. מה אתה אומר על זה? ממש ממש נזרים עם זה, אבל יש עוד משהו שהם אומרים, אומרים לא יעמוד במקומו.
שזה לא כל כך הגיוני. כלומר, לא יושב במקומו, הבנתי, אני לא יושבת על הכיסא שלו, אבל לא לעמוד במקומו, מה, אני אחפש את המשבצות שהוא עומד עליהן בבית, אני ארחף באוויר. זה לא פיזי, זה משהו פנימי. אז מה שמנסים להגיד לנו, שיש כאן משהו הרבה יותר עמוק. זאת אומרת, לא לעמוד במקומו זה כמו אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. למקומו זה לא מקומו הפיזי, אלא להיות במקום שלו. זאת אומרת, אם יש אבא ואימא, שכמובן זה אותו דבר, ויש אותי, אני לא יכולה להתבלבל ולדמות בנפשי שאני שווה להם או מעליהם. אני צריכה לעשות את העבודה להיות מתחת. זאת אומרת שכיבוד הורים זה לא מה אני עושה, זו עמדה נפשית. אז כמובן שממשיכים לעזור וכולי, אבל השאלה מאיזה מקום אני עושה את זה. עכשיו ראינו בקורונה שכל מיני אמרו, תשמרו על ההורים בבית וכל מיני כאלה, ובדיוק היום קראתי בכלכליסט שבעצם אנשים נפגעו מזה. כלומר, מה זה תשמרו על ההורים בבית? היה צריך להתייחס לציבור המבוגרים ולהגיד, תישארו בבית חבר'ה, לשמור עליהם בבית. זאת אומרת, אנחנו בטעות הפכנו להיות ההורים של ההורים שלנו קצת. ככל שהם יותר מבוגרים ויותר קשה להם, אנחנו נדמה לנו יותר שאנחנו מעליהם. וזה אסור שיקרה. זה משהו שהוא מאוד בעייתי, הוא גם לא נכון מבחינת ההוראה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים כל הזמן לשמור על המקום הזה של להיות מלמטה ולא מלמעלה. אבל האמת שיותר מזה, כשכתוב, זה אחת המצוות היחידות באמת שאנחנו רואים שיש עליה גם הנחיה, מה יצא לנו מזה, כן? למה אני אריכון ימיך, למה אני תאב לך? אז קודם כל, אריכון זה לאו דווקא חיים ארוכים. זה לשון ארוחה או מרפא, אומרים חז"ל. זאת אומרת, אנחנו מרפאים את החיים שלנו כשאנחנו ממוקמים מתחת להורים שלנו ולא מעליהם. יותר מזה, למה אני תאב לך, למה אני אריכון ימיך? מה זה אומר הדבר הזה? זה אומר שלא רק להם יהיה יותר טוב, להם ודאי יהיה יותר טוב, לנו יהיה יותר טוב. העמדה הזאת של להיות מתחת להורים מחזירה אותנו למקום שלנו במכלול הרבה יותר רחב, לא רק בקשר מולם. למשל, הצורה שבה אני ניגשת לחיים שלי באופן כללי, איך אני תופס את עצמי. אני חושבת שאני, על ההורים שלי דברים רעים ואני שיפוטית כלפיהם, אני גם שיפוטית כלפי עצמי. כשאני בהכרת הטוב מולם, אני גם באמת בהכרת הטוב כלפי העולם. אני חיה בחוויה שלא חייבים לי כלום. זאת אומרת, אני שמחה ומסתפקת במועט. אבל יותר מזה, איך אני מגיעה לזוגיות, למשל? אם אני מגיעה כפליטת מלחמה, בורחת מהבית והולכת לזרועותיו, אז אני בבעיה מאוד גדולה. זה מזמין מערכת יחסים לא בריאה. כנ"ל בחינוך ילדים, כל המקומות, אנחנו יכולים לראות, כל אחד מכיר את עצמו ורואה שברגע שיש ילדים והם מתחילים לגדול קצת, כל המקומות שנכנסנו דוח בהורים, אנחנו מקבלים את זה חזרה כמו בומרנג. כלומר, הילדים יחסים בנו. בדיוק, זה הדור הבא, מה שנקרא. אנחנו מסדרים לנו כבר את התיקון הבא עם עצמנו מול הילדים שלנו. כן, מה שלא סידרנו שם, נצטרך כבר להתמודד בהמשך. אז כדאי כבר לגמור את זה עכשיו, כי אחרי זה זה יקח אותנו כדאי מאוד לסדר את זה קודם, ובאמת זאת מצווה נצחית, מצווה שאין לה שיעור, גם אחרי לכתם, אחרי 120, אנחנו חייבים בכבודם, בגלל שזה לא משהו טכני, לא רק לקנות דברים, אלא עמדה נפשית שלי מולם, אז גם כשהם לא פה, חייבים להמשיך את זה. הייתה אצלי מישהי לא מזמן, בת 65, דיברה איתי על אמא שלה בשנות ה-80, והיא אמרה לי, תקשיבי, אמא שלי הייתה כל כך רעה אליי, כל כך התאכזרה אליי, סיפרה סיפורים, באמת סיפורי זוועות, שאתה אומר, טוב, נו, אין מה לעשות. אבל היא עשתה עבודה מדהימה, ירדה ממגדל הפיקוח, חזרה להיות הבת שלה, והיא אמרה לי, את לא מבינה איזה תהליך עברנו, אני באה אליה, אני לא רוצה ללכת הביתה. אני רוצה להישאר אצלה, היא מחמיאה לי, היא מפנקת אותי, ואני אומרת, אנשים סוחבים את זה 60 ומשהו שנים. חבל. מה, כל כך, זאת המתנה הכי גדולה שיכולה להיות לה. אז אפילו שמעתי, שם הלכתית, כל מה שאבא שלי ואמא שלי רוצים ממני, אם זה לא נוגע את ההלכה, הם אומרים לו, אבא, עכשיו עודד, חלל שבת חס ושלום, אז אתה אומר להם, אבא, זה לא. מצטער, לא, לא, או, תליג את האור, לא. אבל, אם הוא מבקש מקום משהו אחר שהוא לא סותר את ההלכה, אני חייב לעשות אותו. חייב להתייצב. חייב. בוא עכשיו אליי, אני חושב שתקנה לי מכונת גילוח. זה מאוד קשה, ללכת. זה לא מסתדר לנו עם שטיח. הלום. שטיח. להיות מלמטה. דרוך עליי מה שתגיד. אני אגיד יותר מזה. לפעמים מתקשרים, אומרים, אנחנו רוצים לבוא שבת. לא מתאים לנו, בלגן, נכון? אני מתחיל להגיד, אוי, עוד פעם השבת, עוד פעם השבת. אני אומרת, תארו לעצמכם שרב שאתם מאוד מעריכים, מכבדים מבפנים, אמרנו עובדה נפשית, מתקשר ואומר, אנחנו באים לשבת. מה היית טס? מה זה? אנחנו הופכים את העולם, הופכים את העולם בשבילו. אז ההורים על אחת כמה וכמה. המצווה נכון. היא על ההורים, על לא על הרב. לא על הרב, בדיוק. לכבד הרב, הקשיב, זה חשוב מאוד, אבל המצווה היא על ההורים. אני רוצה להסביר את זה גם, אני, אם אפשר, בזכותך, שנחשוב ביחד איך, למה זה כזה חשוב? בסדר, כתוב בתורה כתוב, אבל מה מאחורי הפנימית הרוחנית שלה? פעם מישהו הסביר לי את זה, איזה רב יקר, שאמר לי, שמע, זה בסוף, למה זה כך? כי אם אתה, חס ושלום, תגדע את הקשר הזה עם ההורים, תגיד, האבא זה רע, האמא זאת רעה, הם עשו לי ככה וככה וככה, אני לא מדבר איתם, לא מעניין אותי כלום, חתך את העניין.
ויש לך את כל הסיבות ההגיוניות לעשות את זה, חס ושלום. האור האלוקי שבא אלינו משמיים, תמיד עובר דרך האבות, דרך האבות, דרך ההשתלשלות של ההורים שלך. ממש. שאם אתה גזרת פה למעלה, לא מגיע האור. ממש. אתה לא יכול לקבל את האור אם אין קשר בריא בין ההורים שלך, גם אם ההורים שלך מרגיזים אותך. ומשגעים לך את הצורה, אתה צריך להגיד, בוא, ככה, ככה, ככה. כל עוד זה לא פעם, לא סותר את התורה. אבל אם זה לא סותר, אתה חייב להיות שטיח. קודם כל, מה שאתה אומר זה נכון, חוליה בשרשרת. תמיד החוליה שנקראת זה זאת שהיא החלשה. זאת אומרת, אנחנו באמת עד הקדוש ברוך הוא ככה, באמת כל מי שמעלינו. אבל יותר מזה, כשאני באמת מחבלת אותם לא רק חיצונית ואני שותקת, אלא אני באמת ביראת כבוד אליהם, אז כשיש להם... קודם כל, אני רוצה לשמוע את ההצעה שלהם. זה לא נשמע לי משהו לא רלוונטי, הם לא מבינים כלום, הם מיושנים. אני רוצה לשמוע מה יש להם להגיד, זה חשוב לי, זה רלוונטי, אבל יותר מזה. גם כשהם משגעים אותי, so called, כמו שאמרת, שהם מעבירים עליי ביקורת, שלא נעים, לא נעים, נעים לי לשמוע אותה, ברגע שאני יורדת למטה, אני בכל מסתכל עליהם מלמעלה למטה, אני נוסעת אליהם עיניים, ומעניין אותי לשמוע מה הם אומרים לי. אני רוצה לשמוע את הביקורת הזאת, אני מפסיקה להילחם, אני מפסיקה להתנגד לה, אני שומעת מה שהם אומרים לי, ואני אומרת, רגע, אולי יש בזה משהו. הרי זה אנשים שהכי מכירים אותי בעולם. גם אם 20 שנה אני לא אהיה איתם בקשר, הם מכירים את ה-DNA שלי, וכשהם נותנים לי איזושהי הערה או ביקורת, במקום להילחם, לנסות לשמוע, זה קשה. כל ביקורת קשה, גם מול אדם זר, אבל כשהם נותנים לנו את הקונטרה הזאת, סימן שיש שם איזושהי אמת. מישהי פעם אמרה לי, באיזה ייעוץ ילדים, משהו אחר, היא אמרה לי, תקשיבי, חמותי אמרה לי ככה וככה. ואמרתי לה, אז מה את רוצה להגיד על זה? היא אומרת לי, זה נורא והיום, זה נורא יליב אותי. אמרתי לה, תקשיבי, יש משהו במה שהיא אומרת. תשמעי מה היא אומרת לך. זה אגב, זה גם עם החמות והחם. לא נכנסנו לזה פה עכשיו, זה אותו סרט. זה עוד יותר קשה לפעמים, יש שם המון עבודה, אבל כשאנחנו נמצאים במקום האמיתי שלנו, זאת בעצם סדנת הקואוצ'ינג הכי טובה שיכולה להיות לבן אדם. בבית, בילטין, הקדוש ברוך הוא נתן את האורים המדויקים האלה, אנחנו עושים איתם את עבודת החיים שלנו, לא צריך לחפש דברים בחוץ. הדבר הזה באמת משדרג לנו את החיים בכל התחומים. מאיה, תבואי איזה ילדה, תגיד לך עכשיו, תשמעי, הכל נכון. אבא שלא שהוא הרגיז אותי ולקח, הוא עושה דברים איומים ונוראים. באמת, דברים שהם לא... כבר לא, אפילו כבר עוברים את החוק. יש אנשים שאומרים סיפורים קשים מאוד, אלימות. כן, יש דברים... לא אפרט עכשיו את הדברים האיומים שקורו בנורים, שכבר זה לא צחוק, זה צריך לקחת תלויה במשטרה, להעביר את האבא לבית סוהר. מה עושים אז? קודם כל, צריך לדעת, זה מאוד קשה מה שאני אומרת עכשיו, אבל כשכתוב בתורה, קבל את אביך ואת אמך, לא כתוב בתנאי ש... אז אתה אומר על מקרים מאוד קיצוניים, אני אומרת על מקרים, בוא לא נלך לזה. גם במקרים של אלימות מילולית, או השפילו אותי כל החיים, כל מיני צורות ביטוי כזה שאני שומעת מאנשים, אין לזה תנאי. זאת אומרת, אם חלילה צריך לשים אותו בכלא בגלל מה שהוא עשה לה, אז צריך להרחיק טכנית. אבל היא חייבת בכיבוד הורים. עכשיו, איך עושים את זה? באמת יש פה עבודה, אבל אני יכולה להגיד על זה משהו אחד. נניח שאמא הולכת עם תינוק ברחוב, היא מגיעה לכביש, מגיע אוטובוס במהירות מטורפת, וכמעט דורס לה את העגלה עם הילד. מגיע בן אדם משום מקום, קופץ על העגלה, קופץ על הילד, נשרט כבר בצד מהגלגל, האוטובוס ממשיך לנסוע, והוא מביא לה את התינוק בריא ושלם. איך היא תרגיש אליו? הכל, מה שאתה רוצה. הכל, מה שאתה רוצה, הצלת לי את הילד, אני חווה לך את חיי. האיש הזה תגלה אחר כך שהוא לא בסדר מכל מיני בחינות, הוא גנב, הוא ישב בכלא, זה לא יעניין אותה. זה לא יעניין אותה. עכשיו, צריך להבין, ההורים שלנו, הם לא נתנו לנו חד פעמי אירוע, איזה משהו הצילו אותנו. הם אלה שנתנו לנו את החיים. אנחנו נולדנו... לא משנה מה הם אחר כך. האלה. מה שהיה אחר כך, זה גם משנה... גם אם זה פלילי, גם אם ההורים הם בפלילי. זה ברור שזה משנה, אנחנו לא סוגרים את העיניים. אבל עדיין, גם אם צריך הרחקה פיזית, בכבודם אנחנו חייבים. זו עבודה הרבה יותר קשה. קשה מאוד. אבל... אפשר, אני שומעת אנשים שאומרים לי, תשמעי, יש תרי"ג מצוות, את זה אני לא עושה. אומרים לי. אז אני לא מכריחה אף אחד לעשות שום דבר. כל אחד בעבודה שלו בחיים, אני גם לא לצערי מנסה להתרקם. אבל הגיונית מסבירים את זה יפה מאוד. יש גבול, כמה אני יכולה לתת למשהו מישהו שעיקה אותי כל החיים. מישהו שעיקה אותי כל החיים, אני לא... בוא נגיד דבר כזה. א', אני חייבת בכבודו בתור אבא שלי שנתן לי את חיי. ב', איך תהיה הדינמיקה, אם אני אבוא לבקר אותו כל יום, זה משהו אחר. אני מכירה אנשים שעברו דברים מאוד קשים בחיים שלהם, וכשהם חזרו הביתה, דברים השתנו. זאת אומרת, הדינמיקה השתנתה. אם זה בן אדם, לא יודעת מה, שלקח סמים ועיקה, אני לא מדברת על זה. הרבה פעמים נגיד, אפילו לא נדבר על מכות. הרבה פעמים נדבר על הורים שנורא צועקים על הילד, נורא משפילים. כשנכנסים טוב פנימה, רואים
הילד לא הגיע רק עכשיו להיות למעלה, הוא גם קצת לפני כן היה שם. בסדר? זה קצת עמוק מה שאני אומרת, אבל כשילד חוזר להיות בבית ומתחת להורים, משהו משתנה תמיד גם בצד השני, ומקבלים את כל מערכת היחסים הזאת בחזרה ואת כל החיים שלנו. ניסיון אמיתי, אבל צריך לעבוד עליו ולעשות הכל שזה לקיים אותו, זה אחת המצוות, כמעט כמו שמירת שבת. המצווה. המצווה. והלא פשוטה ביותר. תודה רבה לך, ענת. אני רוצה שתראי משהו. יש לנו דבר חדש, אנחנו משדרים פה אחת במאית בשם ציפי חורי, שמשמעה רוצה לשמוע ולראות את זקני השבט. זה מיזם מיוחד למען הקשישים בירושלים. בשיא מגפת הקורונה, כשזקני השבט היו מבודדים, יצא ציפי חורי לקבל מחוכמת חייהם ולהביא אותם למרכז הבמה, ולא מאחרי הקלעים. חנינה פדהל, עכשיו חנינה תדבר איתנו ונשמע את חוות החיים שלה. זה עוד סרטון מתוך הסרטונים ששידרנו. בואו נשמע את חוכמת החיים של חנניה, חוכמה יפה, שצילמו אותה והביאו אותה כסרטון של 5 דקות. בואו נראה. בשיא מגפת הקורונה, בימים בהם זקני השבט שלנו מבודדים, יצאנו להקשיב להם, לקבל מחוכמת חיים בת 80 שנה ויותר, להביא אותם למרכז הבמה. צילמנו בזהירות, שמרנו על כל הכללים ועל המרחק, למרות שבלב אנחנו כל כך קרובים. שחנינה פדהאל, נולדתי בצנעה, בירת תימן, ביום שבת, בתמוז, תו רש צעדי ה', שנת 1947, פרצה מכת דבר בצנעה. המכה הזאת, שזה מזכיר את הקורונה, הייתה תופסת בחורים בגיל 20-30. המגפה הזאת הגיעה גם אלינו הביתה. ואז היה בתימן כבר רופא מודרני, והוא בא וריסס את כל הבית ב-DPT. פשוט הלבין לנו את כל הבית. הוא היה בא מדי יום ובודק את אחי. זה היה יום שבת, הוא בא בדק, ואמר לנו, תתכוננו להזמין. להזמין את החברה קדישה. ואבי הכיר רופא תימני, שהרופאים התימנים ריפאו בשיטות שלהם. הוא בא, בדק את אחי, בדק את עמוד השדרה, והחליט איפה המקום שהוא צריך לצרוב. חימם שיפוט, צרב את החוליה בגב, ואחרי כמה דקות אחי התחיל להתעודד, להתאושש. ברוך השם, הבריא. הגענו תימן לארץ, קראו לזה מבצע מרבד הקסמים. גילחו אותנו, גילחו את הראש, רואה אותי, אמא שלי, לא הכירה אותי ברגע הראשון. מה, זה בני, חנינה, הוא כבר מוסלם, בלי פאות, צועקת, תופסת את הראש שלה בשתי הידיים, ומייללת, הבן שלי, חנינה, כבר מוסלם. טוב, לאט לאט, הרגענו אותה. ואמרנו שאני עדיין יהודי בכל זאת. המפגש הראשון בארץ ישראל. אני נמצא פה 2 בערך. ברוך השם, טוב לי. הנכדים, ברוך השם, גדלים. הייתי אומר להם, תסתכלו, יש לנו בארץ, יש ראש ממשלה, יש שרים, יש רמטכ"ל ואלופים. הייתי אומר להם, תראו, האנשים החשובים האלה, תזכרו, שהם נולדו כמוכם וחיתלו אותם כמו שחיתלו אתכם. הם שאפו להגיע למשהו והצליחו. או שאתם שואפים להגיע למשהו בעם, במדינה. כמו שהרב קוק אמר, עלה למעלה עלה.
איזה תענוג, פשוט תענוג. איתי באולפן כבר עכשיו שני חברים יקרים, עוז ויוסף חיים, מה שלומכם? ברוך השם. איזה כיף שבאתם אלינו. עוז, אתה מתוך רצון שמח את אחיך. לעשות לו ככה טוב, כי יש לך ילד מיוחד ואח מיוחד. החלטת ללמוד איך לעצב בלונים, נכון? נכון. את האמת שלא התחלתי בלעצב בלונים, יותר חשבתי על הכיוון של ליצנות רפואית. נכון. כי מגיל ממש קטן, יוסף חיים היה לו דלקת ריאות חמורה, והוא היה בתקופה בבית חולים. ואז היו ליצנים שהגיעו אליו, וגם... לשמח אותו. לשמח אותו, הוא קצת פחד. אז אני לקחתי את זה לכיוון אחר קצת, וניסיתי להגיע למצב של ליצן לא... שהוא משמח את הילד, אז הוא גם לא מפחיד אותו. שהוא מגיע בצורה הכי טבעית בעולם, וזהו, וככה זה התגלגל בסופו של דבר לבלונים. יצא לי להתנדב כעוזר בבית חולים, כן, לשמח. כן. ליצנות רפואית פחות יצא לי, כי זה דרש קורס מיוחד שלא כל אחד יכול לעשות. אבל כן, הלכתי ושימחתי עם הבלונים, והיה לי ממש מדהים. אתה זוכר את זה שהוא בא לשמח אותך בבית חולים? כן. מה, דווקא זה... דווקא אצלו לא, כן. לא הייתי. לא היית אצלו? אצלו לא הייתי. אז עשית את זה רק... הכל בשבילו, בסוף הוא לא הרוויח אותך. הכל בשבילו, אבל הוא בבית מרוויח הכי הרבה. מה הוא מרוויח? ספר לי איך בבית עם אחיך. הכל טוב. אנחנו אוהבים כל הזמן. מה אתה אוהב? תגיד לו שאתה אוהב לעשות בלונים, נכון? אני אוהב לעשות בלונים. אתה יודע לעשות בלונים? כן. אתה יכול להראות לי דוגמה? הוא יודע לעשות... אתה רוצה שאני אעזור לך? כן, תעשו ביחד איזה בלון. מה אתה יודע לעשות? אני יודע לעשות כלב. אני יודע לעשות כלב. יאללה, עושה כלב. בוא נראה אותך עושה כלב. אני רוצה לראות אותך, יוסף חיים, עושה לנו כלב, ואני אתן את זה לילדים שלי. כך. טוב? עכשיו אני אראה. עושים בועה, תקפל. אני מקפל. יופי, כן. רגע. עבר? כאן. פה. כן, עכשיו עוד כיפול. ככה גדול, מסובב. וואי, וואי. עוד אחד. ככה, עכשיו פה. זה הפרצוע. כאן. ו? תקפל, ככה. ותסובב. הנה. יאללה, איזה יופי של כלב. בונה, תודה רבה. אני יכול לקחת את זה? כן. תודה רבה, יוסף חיים. אז אתה התחלת ככה, התעסק עם הבלונים, איך בזכות עוז? כן. עכשיו, גם בזכותו הגעתי לעוד מקומות בבית ספר שלו, הוא לומד בתידר. עכשיו, זה בית ספר של חינוך מיוחד. עכשיו, יש שם גם חבר'ה עם מוגבלות נכות. וביום הולדת שלו, הייתי כבר 3 פעמים בבית ספר שלו. הוא רצה שאני אעשה להם שמח בבית ספר. אז באתי ועשיתי להם, אני עושה גם לתתנות אש. אז עשיתי להם הופעה רצינית וחילקתי להם בלונים לכל הילדים. ויוסף חיים ממש שמח, נכון? כן. נכון. שמחתי. כן, היה לי כיף. שהוא עושה לך את כל ההצלות אותי? כן, זה היה... תראה מה הוא עשה פה, תראה איזה דברים שהוא עושה. אני לא מאמין, זה חיפושית אמיתית. עכשיו, עודד, תראה מה... יש פה ברווז אמיתי! פינגווין אמיתי! עודד! תראה את הקטע של זה. קח אחד. אתה רואה את הגומיה פה? תסתכל כאן. כן, כן. זה יכול להיות תמיד. בוא תסתכל קטע. תראה איזה קטע. יואו, זה מדליק. זה מדליק. מדהים, נכון? עכשיו... הכנו סרטון של עוז, אחיך. ממש מדגים איך הוא עובד עם הבלונים. רוצה לראות את זה, יוסף חיים? כן. תסתכל, הכנו את זה, בבקשה. שלום, זה ממש יפה, זה ממש יפה. זה גם מדליק אותי עם הדבר הזה, זה עומד לי, זה ממש כאילו מסתדר יפה עם היד, אני אוהב את החלק הזה של הצמיד. עודד, אתה רוצה עוד דוגמה אחת? כן, עוד דוגמה אחת, בבקשה. בבקשה, בבקשה. יוסף, יוסף חיים, תעזור לו. אם הוא לא מצליח לזה, תעזור לו. אני לא מצליח לעשות ארנב. אתה לא מצליח? הנה, תלמד, בוא נלמד. אני עכשיו אעשה פרח מיוחד. פרח? בטח. אתה יודע שאת פרח יוסף חיים? וכמה את יוסף חיים?
12. איפה אתה לומד? ותידר. וואי. מה זה אומר? עוד מעט בר מצווה, כן? כן. כיתה וב? כן. כל הכבוד. תראה איזה פרח הוא עשה לנו. עכשיו, תראה משהו מיוחד. וואי. תראה. זה הצמיד. לא, זה הגבעול של הפרח. הגבעול של הפרח. וואי, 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 וואי. איך עשית את זה כזה מסולסל? כן. וואו! הגבעול של הפרח התפוצץ. תשמעו, יש לי רעיון. אנחנו רוצים להפסקה קצרה. בינתיים, בזמן הפרסומות, עוז הכין את הגבעול, נחבר. כשנחזור, אני אראה לכם איך הפרח מוכן. בינתיים אני אודה ליוסף חיים הצדיק שהגיע אלינו, ולעוז ולפרחים. זה מאוד יפה, אני אקח את זה הביתה. בוודאי, גם את אלה. גם את אלה, תודה רבה לך. זה מדליק אותי מאוד. אני מודה לכם שבאתם, ותכין את הגבעול של אחרי הפרסומות. יאללה. תודה רבה, להתראות, תודה רבה. יוסף חיים. הפסקה וחוזרים. הבטחנו לכם קודם כל שעוז יכין לכם את הפרח עם הגבעול, אז עכשיו הגבעול יסתדר, הנה הפרח, הנה הגבעול, הפעם זה לא יתפוצץ, ויש לי פה הביתה כל כך הרבה דברים, פינגווין וחיפושית וברווז, ועכשיו יש לי גם גבעול. כל הילדים שלי, זה לא כל, אבל חלקם לפחות ייהנו. ועכשיו, מיזם מקסים ונחמד, חוזרות עם תשובה. אנחנו כאן עם הדסה ועם ליאורה, שמקימות, מקימה מנהלת מקהילת נשים, חוזרות עם תשובה, ואנחנו רוצים להבין מה זה חוזרות עם תשובה. שואלים אותך שאלה, אתה חוזר עם תשובה. לא? כן, קודם כל נעים מאוד. מאוד מרגשתי עוד פה. זה קהילה בעצם לבעלות תשובה מכל הארץ. הרעיון שלי היה לאחד את כולם, כי סך הכל כל אחד הולך לאיזשהו זרם מסוים, או קבוצת חברים מסוימת, או בית כנסת, והבנתי שהמחנה המשותף שלנו הרבה יותר גדול מזה. ולפני 4.5 שנים פתחתי את הקהילה הזאת, בשביל לאחד את כל הכוחות ביחד, להבין מה קורה איתנו בחיים. אנחנו כבר הרבה שנים בתשובה, יש גם נשים יותר צעירות, ולעשות איזשהו מהלך נשי ביחד, כי החיים שלנו מאוד חשובים לנו. יש לנו משפחות, יש לנו ילדים, צריך להיות אחראים אליהם, וזה היה בעצם הרעיון. מילה שלך בכל זאת. מסכימה לכל מילה. מסכימה כמובן, כן, אני חלק מה... חברת הקבוצה, היא חברת הקבוצה. כן, אני משתתפת פעילה. בעצם הכרתי את הדסה באיזה מסיבת פורים לפני כמה שנים, נסענו בטרמפ הביתה, והיא ארגנה את הכנס הראשון של בעלות תשובה בבית מאיר, וזה נראה לי הזוי בתקופתו. ווואלה, עכשיו, כמה שנים אחרי, יש נופשים ויש מפגשים ויש תמיכה כלל ארצית אחת בשנייה, ו... דברים שקורים, ובאמת כאילו קורה פה משהו שהוא באמת מיוחד. אני לא חושבת שיש... הייתה לי אף פעם, אי פעם תחושה חברות כזאת, והייתי בנחל וגרין, וזה כאילו מבחינת... אני הייתי יכול לסכם את זה, להגיד, שמה, יש קבוצות של ברסלב וחסידים, ויש חבדניקים, ויש ליטאים, ויש בלץ וזה. פתאום יש קבוצה שהיא כבר לא אחת, שניים, כמו שהיה פעם בקבוצת אורי זוהר, שהם המונים, הם אלפים, הם מאות אלפים. 270 אלף. 270 אלף חוזרים בתשובה. כן. שהם קהילה עצמה בפני עצמה. והם כמו קצת הברווזון המכוער. נכון. הם לא יכולים להתחבר עכשיו לבלץ, כי הם לא בלץ. והם לא בדיוק ממש חסידים, והם לא בדיוק השלגיסטים. ואיפה הם נמצאים? ואז בעצם הם אומרים, חבר'ה, אנחנו זה אנחנו, אנחנו זה הקבוצה שלנו. אנחנו החבדניקים של עצמנו. בדיוק. כי הניסיון היה גם נורא להטמיע ושנעלם. לא שנתחבר. נתחבר ו... ולעולם אי אפשר להתחבר. צריך להגיד את האמת, נכון? בדיוק. כי... לא נוכל להיות ליטאים אמיתיים. לא נוכל, ואני אגיד לך את האמת, אחרי כמה שנים אתה גם לא רוצה. אתה רוצה להתחבר למי שאתה, לחוזקות שלך. אתה לא... צריך לזכור, גם חזרנו בתשובה לא בגיל 16. אנחנו אנשים הרבה עם תואר, הרבה עבדו בכל מיני מקומות, באייטק, בטלוויזיה, בתל אביב. אנשים באו עם שפע. צודקת. ואי אפשר למחוק את השפע הזה ולהגיד, זהו, תבנה לך זהות חדשה, תמציא את עצמך מחדש, ותמחוק את העבר. יפה, אז בואו עכשיו תכלס. איך הפעולות הזאת עוזרת לאנשים? מה היא עושה? בואו נגיע לתכלס. אז התכלס הוא, קודם כל, יש לנו את המפגשים שלנו, שהם יוצרים בעצם את החיבור האמיתי. מעבר לזה, כמובן, יש לך את הקבוצה בפייסבוק ובוואטסאפ, שזה השיח היומיומי. כי כל יום עולה משהו, כן? כל יום יש לנו אתגרים חדשים, והחייבות שיהיה לנו קשר יומיומי.
יש הרבה עזרה הדדית. מה האתגרים? האתגרים... דוגמאות. לדוגמה, אתה... נתחיל מההתחלה, אתה רוצה לשים את הילד שלך בתלמוד תורה? אתה לא יודע כלום. לאן? איפה? מה אני עושה? אני כשהייתי, הייתי לבד, כל הדרך לבד. אתה לא יכול כל הזמן, למי תתקשר? אני רוצה לשאול אנשים שיודעים, שעברו. אז איך את נותנת עצות? איך את יכולה לעזור? קודם כל, היום. יש קבוצה גדולה, זה מדובר על 2,000 נשים מכל הארץ, עם המון ניסיון. אני היום ששמתי את הילדה הקטנה שלי, השביעית, כבר היה לי את מי לשאול, שאלתי בנות, אתם מכירות בירושלים, אפילו שאני עברתי דרך, אני רוצה לשמוע. ושמתי אותה במקום הרבה יותר מותאם. הדברים הם לא באמת מותאמים לנו, זה לא כפפה ליד העולם שקיים, אנחנו צריכים... למצוא את עצמנו בתוך הדבר, ולא תמיד זה מתאים. אז למה לא נקים מוסדות שלנו? כמו שיש מוסדות של בלז, כמו שיש ישיבות של, של פונוביץ' למה אנחנו לא נעשה לנו את יהיה לנו, אתה חוזר בתשובה, הנה, זו דרכך, לשם אתה מתאים. נכון. זאת שאלה... אולפנה לבנות. זו שאלה טובה, אז פתחתי לפני 3 שנים. ניסיון, אני אקרא לזה. אולפנה זה היה מסלול לנערות של בעלות תשובה. זה היה הרעיון, בגבעת וושינגטון. יבנה. מה? יבנה. בגבעת וושינגטון. אזור יבנה. אזור יבנה, לא? כן, כן. אוקיי. זה לא כזה פשוט. למה? אני חייבת לציין. למה? זה לא פשוט. קודם כל צריך תקציבים גדולים, וצריך ממש התגייסות מאוד מאוד גדולה. אני אגיד לך גם משהו, משרד החינוך לא בדיוק הבין מה הבעיה. למה אתה צריך משהו בשבילך? זאת אומרת, זה די נפל גם במקום הזה. אתה לא מצליח, הם לא מצליחים להבין למה אתה צריך מוסדות משלך. יש כל כך הרבה. יש גם הרבה סגנונות. מה הבעיה שלך למצוא? אז זה גם בזה קצת אתגרי בנושא הזה. אז בינתיים צריך לתת עצות איפה, איך אומרים, להשתלב במקומות שכבר קיימים, אבל מה מתאים? 270,000 איש עכשיו צריכים להתאים את עצמם לדברים שהם לא מכירים. נכון. אבל יש עוד עניין. אני חושבת שזה גם לסלול איזושהי דרך מאוזנת. דרך שהיא מותאמת גם בנפש שלנו, לא רק מוסדות לימוד, אנחנו גם אנשים שרוצים ליצור ולעשות ולעבוד ולהתקיים ולמצוא מסלול של דרך שהיא מאוזנת. שהיא לא שווה, לא דומה למסלול של חרדים רגילים. לא. לא, אנחנו בעצמנו אנשים מורכבים, כאילו יש לנו הרבה חלקים באישיות, יש לנו הרבה דברים שעברנו בחיים. אני חושבת שזה דבר שהוא יפה, שצריך להביא אותו. בוודאי, בוודאי. שזה דבר שהוא... אז בואו נלך לדוגמאות. בואו תספרו לנו איך בפועל הייתה בעיה, והקבוצה עזרה והביאה לפתרון. אני אספר לך על מישהי שלוויתי אותה, שהם היו באמת גרים באזור חרדי. בא להצייר, ובאיזה שלב לא ממש מצאו את עצמם עם הילדות, לא הסתדר, בוא נאמר, לא כפפה ליד. ובאמת הבאנו את השאלה הזאת, היא רצה לדעת, אולי אתם מכירות מקום שיכול להתאים לנו, אזור מגורים, ונשים מהצפון, יש שם קהילה מאוד יפה, של בעלי תשובה, באמת, במעלות, והם יצרו את הקשר, והיא באה, והם ערכו אותה. היום היא גרה שם, ויש להם עסק של צימר, והיא מצאת עצמה, וזה נפלא. זה לא היה קורה אם לא היה את הדבר הזה. אנחנו יוצרות איזשהו, גם מעגל תמיכה, וגם עזרה הדדית. ראיתי עכשיו שחברי הטוב, אלעד קופרמן, הפיק תוכנית נפלאה, שאומרים לו, עוד ניפגש. אנשים שנפרדו בגלל הציפור של התשובה, עכשיו יש איזה מעגל שמחזיר אותם חזרה הביתה, אחרי שנים שלא ראו, בגלל שהם טענו, ראי יש הרבה שאומרים שהבני חזר בתשובה, איבדתי אותו. נכון. זהו, אין לי יותר ילד. ותוכנית, לא ראיתי את כולה, אני חייב לומר, אבל שמעתי דברים מופלאים על זה. ראית את זה? אני לא ראיתי, באמת רצו שאני אהיה אחת המגשרות שמה. אבל כבר ניסיון עם צילומים, עם סרט שעשו עלינו, אור חוזר, ככה לא רציתי להשתתף. זה סרט שעשו עלינו על בעלי תשובה. זה לקח את זה קצת לכיוון אחר. אבל באמת, זה שיש עכשיו אנשים שיכולים לעזור לאנשים, שרק נכנסים לדרך הזאת, שלא יעשו את הטעויות שאנחנו עשינו. עשינו הרבה טעויות. ברוך השם, אנחנו אנשים שיודעים להגיד, טעיתי, אנחנו אנשים שיודעים להיות פתוחים, ולעשות מהלכים יותר חדשים ומותאמים. אבל באמת לא צריך לעבור את כל הדרך שאנחנו עברנו. יש גם דרך חדשה. אני חושבת שזו תנועה. ותנועה, מה שמייחד אותה זה שהיא... זזה, היא דינמית, קוראים דברים, כאילו אנחנו כבר לא צריכים, מה שנקרא, להתאים את עצמנו או לייצר איזה, כאילו אנחנו יצרנו פה משהו שהוא יותר חדש, יותר מעודכן, שהוא יותר פונה לקהל יותר גדול בעם ישראל בכלל.
אני אישית לא רואה טלוויזיה, לא ראיתי את התוכנית הזאת. אני גם לא מאמינה בזה, אני יותר מאמינה במפגש האישי בין אחת לשנייה, ולא עכשיו לצאת עם רייטינגים וכזה. אבל שוב, אני לא רואה טלוויזיה, זה כאילו, אני לא יודעת על מה מדובר. אבל באמת, כאילו, לפגוש אחד את השני. כל משפחה היום, פחות או יותר, יש מישהו שהוא בעל תשובה, מכירים מישהו שהוא בעל תשובה. זה לא כזה נדיר כמו פעם. כן, כאילו, אנחנו מגזר. אין לך משפחה של מישהו שכבר קשור לזה ולא... כן, היום מתקשרים אליי לסקרים טלפונים, שואלים אותי, מה יש את האיכות הדתית שלך? אני חוזרת בתשובה. לא, את צריכה חרדית, דתית לאומית, מסורתית. לא, אני חוזרת בתשובה, זה השתייכות דתית בפני עצמה. אולי צריך לצאת לתוך ה... כן, אנשי הסקרים. אז באמת... יש באמת דתי-לאומי, יש דתי-ממלכתי, יש חרדי, יש חילוני, יש חוזר בתשובה. אז עשינו באמת סקר לפני 5 שנים לגבי בעלי תשובה ומבחינה תעסוקתית. וההגדרה בהתחלה הייתה, מה אתה? אתה חרדי, דתי-לאומי, פתוח, עבד השם, איך אתה קורא? מסורתי. מסורתי. ואנשים לא ידעו מה לענות, הם לא מצאו את עצמם. ואז אתה, בוא נכתוב, בעלי תשובה חרדים. ו-70% באמת כתבו בעלי תשובה חרדים. אחר כך עשינו מהלך, למה בעלי תשובה חרדים? בוא נהיה בעלי תשובה, מספיק להדביק עלינו את כל מיני זהויות. בוא נהיה מי שאנחנו, ועם זה הלכתי, וזה עבד. נשים היום מזדהות כבעלות תשובה, וזה משמעותי, כי אפילו אם אתה נמצא בתלמוד תורה, אז אתה לא מדבר עם האנשים מולך, אתה לא, אבל אם אתה תגיד, אני בעלת תשובה, גם אני, ופתאום נפתח שיח, ופתאום נפתחים דברים, ויש קשר, יש חיבור, יש גם מה לעשות ביחד, זה דבר נפלא. אני מוכן, חבר'ה, אני חלק מהקבוצה שלכם, אני חושב. אנחנו גם חושבות. אני גם חושבת. אז זה מאוד יפה, אני מבקש לדעת את הדברים, אנחנו נכנס להיות, שיתמכו בי, אני גם צריך תמיכה. כולנו צריכים תמיכה. כולנו צריכים תמיכה, תודה רבה שבאתן. תודה רבה לך. ועדן צריכה המון תמיכה, לא סתם. עדן גם יכולה לתמוך בעצמה. אז תודה רבה שבאתן. עדן תומכת בעצם היותה, אני חושבת, כל בעל תמיכה. זכינו, היא תומכת גם בי. ומוזמנות גם אלינו ליצור קשר איתנו, אפשר דרך הפייסבוק, בהדסה עובד. ומה זה, איך זה נקרא? איך נכנסים אליך? אנחנו נקראות חוזרות עם תשובה. חוזרות עם תשובה בפייסבוק, אמרנו. הכי פשוט. אני שוכנעתי. תודה רבה לכם, אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד נחזור עם עוד אנשים מעניינים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בערוץ 20 עם שידור מקסים ועם להקת גרוב סגול. אמרתי בצחוק מקודם שעכשיו בגלל התו הסגול כולם רוצים להיות סגול, אבל הם לא תו סגול, זה גרוב סגול. ועכשיו יש הולך להיות פה שיר שאתם לא קולטים כמה הוא מגניב בגרוב שלו. קוראים לו השיר ישי, בן ישי, לבן שקוראים ישי. ואנחנו, בן ישי זה המשיח, נכון? ממש ככה. הוא בחנייה, הוא בדרך. הוא ממש פה כבר. הם יודעים שזה אוטוטו כבר. מחפשים את המשיח. רק שיתגלה לנו כבר. אתם ראיתם אותו דרך אגב? את בן ישי. את המשיח. את המשיח עצמו. תראה, לראות את המשיח זה באמת כשאתה חובר לעצמך. לראות את המשיח זה באמת כל בוקר לקום, לאהוב יהודי, לאהוב את התורה, לאהוב את עצמך. זה מבחינתי לראות את המשיח. אתה רוצה להגיד משהו, להציג? כשאתה רוצה להגיד, תגיד משהו, שתגיד מה שאתה רוצה עכשיו. אנחנו רוצים להגיד לכל עם ישראל, שאנחנו אוהבים אתכם קודם כל, אתם כאלה מתוקים וטובים. היידה! ושאנחנו נשמח שתיכנסו או לערוץ היוטיוב שלנו או לפייסבוק, שתתפו איתנו בהופעות ו... זהו, שתפו, שיגיע לכולם ונעשה שמחה טובה. חבוד גדול. לכולם. ועכשיו yeah. כולם ביחד. בן ישי! אין, צבאי. כמעט 2,000 שנה ולא קולטים את התמונה. הוא היה לדור שבימיו הוא לא נבנה. מתעלמים מאלוקים, מזקנה עם סל קניות, מנסים לצבור עוד כסף, מחליפים מכוניות, נלחצים מכל דבר שרק מזכיר יהודי, מפחדים מעצמם ועוד קוראים לי חרדי. כבר ראינו את הסרט, מכירים את העלילה, אז יאללה די אחים לשבת, קומו קומו בתפילה. נה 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 נה
בואו נבין שההמתנה היא מתנה. תני ניי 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 אבא, אבל עד מתי? כולם כבר מחכים, תשלח את בן ישי. אם תשכילו לעלות מעל הבלבולים של העולם, תראו שעם ישראל עוד חי וקיים. כי כל יהודי הוא משהו מיוחד, מתוק מדבש ללא חשש, עם ים מצוות ביד. יש כאלה מתנדבים ואחרים צדקן נותנים, כל אחד ושלו, כן? ברור. ביישנים רחמנים וגומלי חסדים, לראות רק את הטוב כל הזמן להשתדל, עוד נקודה טובה אחת וכולנו ניגאל. תני נה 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 נה. בואו נבין שההמתנה היא מתנה. תני ניי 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 אבא, אבל עד מתי? כולם כבר מחכים, תשלח את בן ישי. בסופו של דבר, אחרי כל הבלגן, מה שישאר זה לא הכסף מזומן, רק הטוב שכאן עשית זה מה שהזכירו כולם. אז קום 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 יהודי, תברח אל מלך העולם. תבין כל העניין זה רק להשתדל, להגיד תודה לאבא ולהמשיך להתפלל. אין ייאוש כלל בעולם, כבר אמר את זה מזמן רבנו ננח נחמן נחמן מאומן. זה מה שאנחנו מבקשים ממך אבא, תשלח, תשלח את בן ישי. גרוב סגול חברים, אלופים. אבא, תודה. אין לי מה להגיד. איזה כיף. אין לי מה להגיד, רק להגיד לכם כל הכבוד. שירים מקסימים, שמחים, מרים את הנשמה למעלה. אל תפסיקו לשיר ואל תפסיקו לעשות מה שאתם עושים. שהם ישמעו אתכם. אתכם ישמרו. תשמעו, אנחנו רוצים לבוא לכיכר צהל עכשיו. יש שם את הלל ביטון רוזן, חברי היקר, שנמצא שם עכשיו, ואני בכבוד גדול מעביר לו את השידור. הלל, מה קורה? בסדר גמור, עודד, צהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן בכיכר צהל בירושלים. כאן מתחילים להתאסף אנשים רבים לקראת הצעדה לשחרור הבנים, שחרור אורון שאול, החזרת הבנים יותר נכון, גופות החיילים, גם אורון שאול וגם הדר גולדין. איתי נמצא מור חייק, מארגן ובעצם מנהל המטה. מור, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? בוא, ספר לנו קצת מה אנחנו רואים פה, נטייל איתך תוך כדי, תראה לנו את ההתארגנות שלכם. אוקיי. מה שאתם רואים פה זה בעצם את כל החברים, כל האנשים השותפים של המטה החברתי להשבת הבנים. ואת המחאה שלנו, אנחנו יוצאים מכאן לצעדה עם אלונקות ריקות, מכיוון שהאלונקות שחזרו מעזה היו ריקות, ומכיוון שיש לנו שני חיילים שעדיין בעזה ושני אזרחים שעדיין בעזה. על חלק מהאלונקות יהיו שלטים של הסיסמה הומניטרי, תמורת הומניטרי, ככה אנחנו קוראים לממשלה לנצל את התקופה הזו, את המצב הנדיר שיצרה הקורונה. בוא, ספר לנו פה, אנחנו רואים ארון קבורה ריק. מה הוא מסמל? המיצג הזה יצר אותו דורון ברוש. אם הוא רוצה, הוא יכול גם להצטרף אלינו. הוא האומן שיצר את המיצג. אנחנו קוראים לזה החלל הריק.
דורון, נעים מאוד, מה שלומך? אהלן, מעולה. בוא, ספר לנו על אותו מיצג שבעצם עשית ויצרת. זה בעצם נקרא החלל השקוף. בעצם בא לייצג את החלל שיש בנו ואת השקופים שאנחנו לא מקשיבים לנו, אנחנו רוצים להחזיר, אנחנו נלחמים להחזיר את חברים שלנו מהשבי. זה שש שנים. האבן שעומדת במרכז זה בעצם המסע שיש עלינו. להביא אותו והכאב הזה שאנחנו נוסעים, ונקווה שזה מה שיביא את המודעות. מור, אנחנו באמת נמצאים בתקופה רגישה, אחרי הרבה מאוד זמן שנמצאים הבנים שלנו בשבי. מה אתם בעצם דורשים היום ממדינת ישראל? אנחנו דורשים דבר פשוט, שממשלה מאוד מכובדת, ושיחזירו את הבנים שלנו, שינצלו את ההזדמנות שיצרה הקורונה. אנחנו לא מבקשים מעל ומעבר, בסך הכל את החיילים שלנו שיבואו לקבר ישראל והביתה, ואת האזרחים שלנו שישובו הביתה, ואנחנו נוכל להמשיך לעסוק בחיינו. אנחנו דורשים ממשלת ישראל שתשים את הנושא הזה בראש סדר העדיפויות שלה, ולא כדבר שהוא בדרך אגב. הנושא של השבת שבועים הוא מצווה הכי גדולה שיש ליהדות. גם אבל להחזיר שבועים תמורת מחבלים שרצחו יהודים רבים? ממש לא, זה לא הסיסמה שלנו, ולכן אנחנו קוראים לזה הומניטרי, תמורת הומניטרי. בזה הרגע משתחררים מחבלים. שבוע שעבר שוחרר מחבל לעזה, מחמוד חולס, איש חמאס. לא קיבל... אתם בעצם רוצים שיפעילו לחץ גדול יותר על החמאס בכדי להשיב את הבנים? אני אסביר את זה יותר טוב, ואני אחדד את הנקודה. החמאס פנתה לממשלת ישראל לפני חודשיים וחצי, פעם ראשונה, מאז ומעולם, שתנועת חמאס פונה לממשלת ישראל על מנת לקיים עסקה. מדוע זה היה העיתוי? מכיוון שנוצרה פה הזדמנות חד פעמית להחזיר אותם. אם ממשלת ישראל לא תנצל את זה ולא תחזיר אותם, ההזדמנות תתפספס, ואז אנחנו ניכנס פה לעוד שש שנים של מרדף. אנחנו לא יכולים להמשיך ככה, אנחנו צריכים שהסיפור הזה ייפטר והמעגל ייסגר כאן ועכשיו. בוא, ספר לנו מה אנחנו הולכים לראות היום, איפה אתם הולכים לצעוד? אנחנו צועדים כאן לאורך החומות עד לשער יפו, משם אנחנו ממשיכים דרך צומת המכס, עולים חזרה ליפו ומגיעים לכיכר ציון. בכיכר ציון אנחנו נקיים עצרת, כינוס כזה, שבו אנחנו נגיד בדיוק את הדרישות בצורה מאוד ברורה. זהו, אני מצפה שיגיעו הרבה אנשים לכיכר. מור חייק, תודה רבה ששוחחת איתנו ובהצלחה. תודה לכם, תודה. אז עודד, הקולות כאן הם ברורים, באמת דורשים להפעיל לחץ כבד על החמאס, על ארגון הטרור החמאס, בכדי להשיב את בנינו במהרה בימינו חזרה אלינו. עד כאן מכיכר צהל, אנחנו נמשיך ונעדכן גם בהמשך. חיות בזמן הצעדה הזאת ולא יצמודים כל כך אחד לשני. ועכשיו, תדעו לכם שזיווגו של אדם זה כמעט כמו קריאת ים, לא כמעט, זה קריאת ים סוף. והקדוש ברוך הוא רק בזמנו החופשי, הוא מזווג זיווגים, כי רק הוא באמת יכול לעשות את זה. אבל יש לו תומכים ושליחים בארץ. אשתי הדבר שהיא חייבת לעשות, בסופו של דבר, המומחיות שלה, זה לשדך שידוכים. היא יודעת מה מתאים למי, ואין לה עונג גדול יותר לדעת שאת הזוג הזה היא שידחה. היא מבחינתה כל יום, אתה אומרת, הוא לזה, היא לזאת, היא לזה, וזה באמת נותן לנו שמחה שזה מצליח גם. וואי, וואי, שיש בית שקם בישראל, אז עונג גדול, והיא לא יחידה. יש מיזם של חוצה גבולות, של שטחניות מתנתבות, ויש לי כאן כבוד גדול לדבר עם אותיה הולנדר. נעים מאוד. שאת מומחית בשידוכים. ברוך השם. אז רציתי לשאול אותי בכל זאת, מה זה אותיה, באמת? מה זה אותיה? אז קודם כל אני אציג את עצמי, שמי אותיה הולנדר מחשמונאים, שלמה יהיה כאותיה לדרי חבריך, שיר השירים פסוק א', פרק א', פסוק ז', אני אומרת את זה כמעט לפני שאני ידעתי להגיד אבא ואמא. אותיה. אותיה. אוקיי, אז אותיה. כן. את מומחית בלחבר חיבורים ולזווג זיווגים? אז אני יורד את התואר מומחית. אני משתדלת מאוד, אני עושה כמיטב יכולתי. אני עוסקת בזה 24/7, ממש. ממש? ממש. זה המקצוע שלך? לא, אז זהו. זה ממש ממש בהתנדבות. אני מתפרנסת מדברים אחרים לגמרי, אבל אני יכולה להגיד שעיקר עיסוקי היום הוא, ברוך השם, בלהכיר, לשדך שידוכים, לעשות חיבורים, ולהתפלל להיות השליחה של הקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? מה זה? אז, הנה, יש בחורה אחת, היא בת 30, היא חמודה, יפה, היא באה אליך, אני רוצה להתחתן, מה את עושה? טוב, זה ממש ממש לא כל כך קל כמו שזה נשמע.
אז בואו נתחיל קודם כל על פלטפורמת הוואטסאפ. כמו שאמרת, זה התחיל באמת פעם, בעבר הרחוק, שעברנו עם, היינו עם מחברות, עם אימיילים, ולאט לאט, ברוך השם, פלטפורמת הוואטסאפ נכנסה לחיינו, וזה התחיל לשרת גם אותנו. למשל, איך זה משרת? משרת בצורה כזאת, שאנחנו מתאגדות המון המון נשים שרוצות כולן להיות שטחניות, שרוצות כולנו לעסוק בזה, בהתנדבות מלאה ומתוך הכרה מלאה, שאנחנו רק השליחות, שיש אחד, כמו שאמרת, שמזווק את הזיווגים, ואנחנו רק, רק השליחות, ואנחנו מתחילות להצליב מידע. כשאני מקבלת, כשבחורה פונה אליי, בחורה או בחור, פונים אליי ומעבירים לי את הפרטים שלהם עם תמונה, ואם אתה רוצה, אני אפרט טיפה מה אנחנו כותבים, אבל באמת זה צריך להיות משהו מאוד אישי, משהו שבן אדם רוצה לכתוב על עצמו. תמיד אני אומרת, לא מגילת אסתר, אבל גם לא שתי שורות, ותזכור שמה שאתה כותב לי, אני יכולה להעביר הלאה. זאת אומרת, תדייק במה שאתה רוצה שידעו עליך. ואז אני יכולה לפנות אל חברה שמעלה בחור, שבעיניי זה יכול מאוד מאוד להתאים. אני פונה אליה, ואנחנו מתחילות להצליב מידע, מעבירות לו את הפרטים, מעבירות לה את הפרטים, ורק מתפללות שהוא יגיד כן, והיא תגיד כן, והשידור יצא... שטחנות עולה המון כסף בדרך כלל. אז איך אתם עושים את זה שהכל בחינם? אנחנו מאמינות שמה שהקדוש ברוך הוא ישלם לנו, הוא ישלם לנו, כי את האמת, עודד, אין לזה שום ערך כספי. תחשוב שאני עוסקת בזה באמת. כשאני אומרת לך 24/7, אתה בטח שואל מה, גם בלילה? אז כן, גם בלילה. לפעמים אני מתעוררת ואני אומרת, וואו, יש לי רעיון. כבר למדתי לשים לי איזשהו פנקס ועת ליד במגירה, ליד השידה, וקרה לי לא פעם שהיה לי רעיון באמצע הלילה, קדוש ברוך הוא כנראה שלח לי, וישר קמתי וקרשמתי, ובבוקר כבר התנעתי ועשיתי מהלכים. וואו. אבל עכשיו אתה שאת גם עובדת בדברים אחרים, יש לך עבודה שאת מתפרנסת? ברור, העבודה שאני מתפרנסת. אפשר להגיד מה זה? אפשר להגיד? כן, בוודאי. אני מורה למוזיקה בגנים, ומעבירה תוכניות מתן בת מצווה לבנות מצווה ואימותיהם. יפה, עכשיו שבת בדבר הזה, את לא יכולה גם עכשיו תוך כדי לשדך. את כרגע עכשיו את עוסקת בגן, יש לך איזה תפקיד. אז בגן, כשאני בגן, אני כמובן סוגרת את הטלפון, כשאני יוצאת מהגן, אני רואה לפעמים את עשרות הפניות שיש לי, ולאט לאט אני חוזרת לכולם. אני יכולה להגיד שיש תקופות שאני פחות עוסקת בזה, כמובן מתוך לחץ נפשי או מתוך לחץ עיסוקי, משפחתי. הרבה פעמים גם מתוך לחץ נפשי, זה עומס נפשי מאוד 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 גדול. למה? כי אתה כל כך כל כך מתפלל שזה יצליח, ואתה כל כך מעט מצליח. עכשיו, כשאני אומרת לך לא מעט מצליח, ממש ממש לזווג בתים, אני עוסקת בזה כל כך הרבה שנים, כמה שידוכים אתה חושב שעשיתי? 100. לא, אתה הגזמת, הלוואי, הלוואי. כמה? קרוב ל-20. זה המון! זה המון, נכון. 20 אנשים ביחד, משפחות, ילדים, בזכותך, הוציאה, נכון, נכון. דרכך. נכון, וזה אושר גדול. אתה יודע מה זה להיות בחתונה? שאתה השליח? וואי, איזה עוצמה, איזה ריגוש. זה נותן דרך אגב המון כוחות להמשיך למחרת ולעסוק בזה. אין גירושים בזוגיות שלך? ברוך השם לא, ברוך השם. ואתה יודע, זוג שאתה רוצה שאני אספר לך, זוג שמאוד מרגש אותי? אפשר, אם שלא, אספר לך שזכיתי להיות גם השטחנית של הבן שלי. הבן שלי הבחור. אמנם היא לא עלתה לוואטסאפ, היא הייתה כל כך כל כך צעירה, אבל אתה יודע שכשאתה עוסק בזה, אז כבר אתה כל הזמן מתבונן, וכל הזמן מסתכל, והעיניים שלך פתוחות, והגעתי לאירוע. היו תמונות לבן שלך, היו לך תמונות עם אלה. נכון, הנה זה היום, וזה בזמן החתונה. וואי, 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 איזה יופי. ואני, ברוך השם, זכיתי להיות השליחה. אז אנחנו, אז הייתי... ואימא המולטימדיה. איך התחיל כל המיזם הזה? המיזם הזה באמת התחיל לפני כ-20 שנה, ואני באמת רוצה לתת קרדיט לחברתי הטובה, זהבה גנץ, שהיא בעצם זאת שעלתה... קשורה לגנץ? גנץ, כן, לא, לא. אין קשר לגנץ, לא, לא, אוקיי. לא, דווקא בבית היהודי, אבל היא, זהבה לה היקרה שלנו, היא באמת עלתה לנקודה הזאת, שדרך הוואטסאפ אנחנו יכולים להגיע למגוון עצום של אנשים, ולחבר ולהצליב מידע, ובאמת, רק בזכות זה שאיך בחורה בעצם מהצפון, עם הזיווג שלה מהדרום, איך היא תכיר אותו? נכון. במיוחד בציבור שלנו, בציבור הדתי. נכון. שאין כל כך הרבה. אז זה בדיוק הנקודה שאנחנו, בגלל שפונים אלינו כל כך הרבה אנשים, ופונים אלינו אנשים מכל המגזרים. באמת, אני חייבת רק לציין שתדע שזה לא רק לציבור הדתי. זה ציבור גם, יש הרבה דתל"שים שפונים. וכמובן, יש לנו גם, נגיד, פרק ב'. ויש לנו... זה חשוב. כן, זה חשוב. זה מה שמדהים, שזה באמת התחיל כל כך כקבוצה קטנה. כמה היינו בהתחלה? אולי 20 נשים.
עשרות, מאות של נשים היום עוסקות בזה, בהמון המון המון קבוצות. זה התחיל כקבוצה אחת, היינו אולי 20 נשים, היום יש עשרות קבוצות. כמובן זה התפתח 20 שנה, אתה יודע, זה המון זמן. ולכן אני אומרת, לי אולי 20, אבל כל כך הרבה בתים נבנו בזכות המיזם הזה. ולקדוש ברוך הוא הקרדיט, ואנחנו השליחות עוסקות בזה בהתנדבות מלאה. כמה יש, כמה שליחות כאלה יש בקבוצה? אוי, עשרות, עשרות. אני בקשר טוב עם נגיד 40-50, אבל אני יכולה להגיד לך שכל הזמן פונים אליי שאני אכנס לעוד קבוצות. אני נמנעת, כי אני לפעמים מרגישה שתפסת מרובה לא תפסת, כי כמה אפשר. אז אני צמצמתי את עצמי, ואני בקשר עם לפחות 40 נשים מדהימות שעוסקות בזה כמוני יומם ולילה. ואני בטוחה שיש עוד עשרות, אני יודעת, לא בטוחה, אני יודעת שיש עוד עשרות נשים וגברים שמתעסקים בזה. יש לי שאלה, את יודעת, יש נורא, אומרים ככה אומרים, נורא קל שאדם 20, 30, 17, 18, זה קצת מוקדם, אבל ב-20, ב-30 לשדך זה עובד יותר בקלות. כשגבר, או בטח גם אישה, מגיע לגיל 40 או 30 ומשהו, וכבר הגיל ולא, עד היום לא הצליחה למצוא לבת זוג, אז השידוך הופך קשה יותר. גם לגבר וגם לאישה, זה נכון? בוודאי שזה נכון. זה, כשאני מגיעה לחתונה של בני 30 פלוס, אני ממש מרגישה את מעמד הר סיני פרטי. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נמצא שם באמת, והוא זה שעשה את החיבור. זאת אומרת, לא לחכות יותר מדי. אוי, בוודאי שלא. להתחיל כמה שיותר צעירים, להיות פתוחים, לא לבוא עם רשימת מכולת. לדעת שהרבה פעמים, המון פעמים, סיווגתי אנשים שעל פניו אמרו לי בהתחלה, ממש לא. תשכחי מזה, לא... את יודעת שאת מכירה אותי, זה לא מתאים לי. תנסה, כדאי לך. אני אומר לך... היה כזה זוג שאמר לך, מה פתאום, והתחתנו? את יודע, לא זוג אחד, היו לפחות 5-6 זוגות שלא הכרתי צד אחד, צד אחד, נגיד, שחברה הביאה לי, והיו עוד כמה זוגות שלא הכרתי את שני הצדדים, שזה באמת נס ניסי. כי איך בעצם חיברתי? אין לי תשובה. יש משהו שמוביל אותך. אבל כשאמרו לך אנשים, תשמעי, אני ראיתי את התמונה, אני שומע, אני לא, תשכחי, תעיפי, תביא מישהו אחר. אז פה אני רוצה להגיד לך גם את חסרונות הוואטסאפ. אוקיי. כי לא רק יתרונות יש בזה. מה החסרונות של הוואטסאפ? החיסרון. יש חיסרון מאוד מאוד גדול שלי איתו מאוד מאוד קשה, וזה באמת שאנחנו הולכים ומקמפטים אישיות שלמה. בן אדם... תמונה עם משפט. לתמונה עם כמה מילים עליו. זה פייר לעשות את זה? לא כולם פוטוגנים, לא כולם עוברים מסך. ואנחנו הרי יודעים שאנשים הם לא רק תמונה, הם לא רק פרטים, אנשים הם כל כך הרבה מעבר. אחרי את אומרת להם, חבר'ה, תיפגשו למרות. אז אני אומרת להם, תיפגשו למרות, ואני רק אומרת להם דבר אחד. התמונה היא צריכה להיות הראשונית הנשיאת חן. תראו שיש לכם, אם בחור אומר לי, לגמרי אני לא מתחבר, או בחורה אומרת, ממש לא בכיוון, אני בחיים לא יכריח, כי אני יודעת שזה לא יצא מזה שום דבר. צריך שתהיה נשיאת חן. צריך שהמראה הראשוני אתה תרצה לפגוש אותו. אני אגיד שני דברים חשובים. אני יכול להגיד? בטח. מה שאני חושב. וגם אני ב-50 כבר, אתה יודעת. נשיאת חן או מציאת חן הדדית, חאובה, אין לאדם, לא יכול להיות מישהו שבקטע ה... לא נמשך, לא. החינני, שיש לו איזשהו... רתיעה. רתיעה חס ושלום. הוא רוצה מישהי, או והיא רוצה מישהו שיש לה, שהוא מוצא חן בעיניה. חיבור. זה כמובן הכי חשוב. לא חשוב. והדבר השני, אחרי שעברנו במציאת החן, צריך שיהיה כיוון משותף. אם באמת אתה פוגש מישהו, אחרי שהוא מצא חן בעיניך, והיא מצא חן בעיניו, הכל פיקס, היא רוצה לאילת והוא לקריית שמונה. זה לא ילך. היא רוצה בכלל להודו, חבל. ברור. אם אין איזה, שכל אחד מתווה איך הוא רואה את חייו קדימה. מסכימה לחלוטין. יש להגיד 100%. פחות או יותר. זה נכון, אבל אני יכולה להגיד לך, זה ממש נכון מה שאתה אומר, עודד, ולכן אני מאוד מאוד סומכת על החבר'ה שאני נמצאת איתם בקשר, הם אומרים לי, זה לא בכיוון שלי, ואני מכבדת, אני לא, בחיים אני לא אלחץ, כן להיפגש, כי אם הבחור או הבחורה אומרים לי, אותיה, זה לא בכיוון, אני לגמרי משחררת. אבל אני כן אומרת, הרבה פעמים יש לפעמים הפתעות, וכדאי לכם לנסות לגלות את ההפתעה הזאת, ווואלה, ויש לך עובדות, יש לך חושב שזה קרה. יש לך עובדות. שההפתעות האלה קרו אשכרה. קרו וקרו, וברוך השם, אנשים אומרים, איזה מזל ששמעתי בקולך ולא הלכתי עם האינטואיציה שלי עד הסוף, כי יכול להיות ש... אני לך, הדבר האחרון שאני אומר, נכון, מתנדבות, הכל טוב. אמרו לי פעם, כי פעם עדן שיתחה מישהו, והיא אמרה, אני חייבת לשלם לך משהו, כי אם אני לא משלמת, זה כאילו מביא מזל טוב. זה ודאי. אם השטחנית שיתחה ועשתה עבודה והצליח, צריך לתת משהו סמלי אפילו, כדי שתהיה ברכה בזוגות. עודד, לא סמלי. לא סמלי. אז עכשיו אני אסביר לך. כל הפעילות שלנו היא ממש ממש בהתנדבות, מכל הלב. אבל.
וזה לא, גם לא אבל, אנחנו לעולם לא נתנה איזשהו חיבור בזה. אבל אני יכולה להגיד לך, בתור אמא ששני הבנים שלה התחתנו, המעטפה הייתה מוכנה. אני רק חיכיתי לתת אותה. כי ברור לי, ברור לי, ואני גם יודעת את זה, טיפה התעסקתי, התעמקתי בזה מבחינה הלכתית, ברור לי ב-100% שצריך לתת. הברכה והקמת הבית תהיה ברור שצריך לתת. צריכה להגיד לו מעטפה עכשיו עוד מעט. בעזרת השם, איזה כיף, הלוואי. קחי את עדן לקבוצה שלכם, היא אדירה בזה. מה זה, בשמחה, היום. זה המקצועיות שלה, זה הכישרון הראשוני שלה. היא מוכנה להקדיש לזה זמן? כן. צריך לתת מכל הלב, מכל הנשמה. לא, אז לא יודע אם יש לנו 4 שעות, כי יש לנו 400 ילדים, אבל יהיו כמה דקות טובות. תאמין לי, ואתה יודע מה? זה גם לא תמיד שאלה של זמן, מכיוון שזה יכול להיות בעזרת השם. זה הסבק. הסבק. את צריכה לשם חיבור. אני אתן לך. בשמחה. תודה רבה שבאת אותי, זה היה תענוג לדבר איתך. ועכשיו קצת הפסקה קלה, שנוכל להביא לכם עוד כמה הפתעות לפה לאולפן, אז אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו כאן בשידור חי, ואני רוצה עוד מעט לדבר עם חבר יקר שלי על כמה דברים מופלאים שהוא עושה. בכל זאת, סיפרו לנו שהקומדי סטור חוזרת, יש קאמבק לקומדי סטור, שאנחנו כך אוהבים ומתגעגעים, וגם האיש הזה הוא קרוב לליבי, אז בואו נראה קודם כל את הקאמבק הזה, ונדבר על חברי יקר גיל ססובר, ועד אחרי שתראו את זה, אנחנו נדבר איתו כאן עכשיו בזום, אל תלכו לשום מקום, בואו נראה את הקטע הזה של קומדי סטור, את הקטע של פעם, שאתם זוכרים בטח, לפחות מי שהיה בדור שלי. הנה זה בא. שלום, פה זה ועדת הבחירות. אז אנחנו באנו להיבחר. בוא בני, תפוס את מקומך. די-ג'יי, תן בקלפי. שלום לכם אחים, האמת התגעגענו, הבחירות ממש בפתח וזו הסיבה שבאנו. הציבור לוחץ, זה הזמן לחזור. רק אתה יכול יפק, השם יעזור. אחרי שנים בעין, עשיתי לביתי. בכל השנים האלה ריבונו גריתי. הגיע הזמן למנהיג שכמו ומעלה, שיש לו לב זהב וגם כבוד לאללה. מנהיג עם קול ברור שמי שחיתות הוא חף. צדיק וחריזמת מסערות באף. יש הרבה מתמודדים, אך תסתכלו לי בעיניים. טוב שם טוב בשמן טוב. ויפה טוב כפליים. אז כשאתה בקלפי, יו דיר בלק. יש רק ותק אחד, ואב למד כף, וואלק. חורדון בית ראשון, עכשיו פזמון. אני יש לי הכבוד הגדול ושמחה גדולה לדבר עם חברי היקר והצדיק גיל ססובר, מה שלומך? אין, זכינו היום. אם היו יודעים כמה אתה יודע, מה המהות בתוך הצדיק ששר שם בקומדי סטור. אז מה, הקומדי סטור חוזרים? יש איזה שומה. איך זה, מה הכוונה חוזרים? קודם כל קטונתי. הקומדי אנחנו עשינו לכבוד הקורונה. איחוד. התאחדנו כולנו, קיבלנו צו. 8-10, בדיוק, והתאחדנו כולנו ועשינו פרקים שעלו בפרטנר טיווי, ממש עד לא מזמן, 7 פרקים, 8 פרקים, והיה תענוג גדול. מה שהראיתם ואהבת לך כמוך, זה מתוך משהו אחר שעשיתי שמעביר מסר חשוב, טרום הבחירות, גם האחרונות זה גם רלוונטי, אבל עוד קודם, רובי ידידי ואני אמרנו שצריך להעביר איזה מסר שיש פה ככה חיבור ואחדות ישראל, ובאמת עשינו את הקליפ הזה לטובת העניין הזה. אני מקווה שצלחנו בין כל הפתקים האחרים. יש כמה מתפקדים אגב למפלגה הזאת. אני מסכים, אני אחד מהם. אתה יודע, עודד, אני שמעתי את האייטם הקודם. שמה? ואני חושב שאתה בהחלט יכול לעודד בעניין הזה, כי מדברים על כאלה שבגיל מאוחר מספיקים עם המשפחה לעשות נפלאות.
אני כבר זקנים, אנחנו כבר לא צעירים, ואנחנו עושים נפלאות, אתה רואה, בגיל... אתם עושים נפלאות. שמע, אנחנו עוקבים אחריכם, אנחנו בחצי הדרך. אני חושב שביחד שתי המשפחות יכולות להשלים מניין, רק עם הילדים. אוטוטו. זה בטוח, מניין זה קטן. אז לכולם יש תקווה. יש תקווה, לא צריך להביא את התקווה, ואתה, בגלל שאני מכיר אותך, אתה גם עושה כל שבוע, פרשת שבוע עם הילדים שלך, דברים כאלה מקסימים, שאני ממש, קצת, יש לי קנאת סופרים לגביך. יוצאים לך דברים כל כך יפים, שאני אומר, איך לא יוצא לי דבר כזה? אני יכול לראות את זה שהוא נאמבר כזה שלך על הצופים, ואז נדבר על, על השבוע בהחלט, הזה? בהחלט, בהחלט, בהחלט. אתה יכול להביא גם את עדן, שיהיה לנו גן עדן, עם הילדים, עם ה... שיעורים שהיא עצמה מפיקה, אבל אנחנו זה תענוג גדול שלנו כל, ככה, ביום שישי, אנחנו כמובן לוקחים את פרשת השבוע של אותו שבוע, להקת הפרעת הקשב, יש לנו פה נציגה קטנה, אגב, זה הלך לכדורגל, היא הלכה לחברה, זה הלך לחוקטקי, ויש לנו פה זה לשיעור גמרא, רגע, רגע, בואי נה, בואי, נויה, רגע, רגע, הקטנה, בואי, אוקיי. היא פשוט רצה ללמוד איזה פרק, טניה. בגמרא, בטניה. תשמע רגע. אבל כל הילדים מתעסקים... למה הפרעת קשב? כמו 10-15 דקות כל יום שישי, לפני כניסת שבת. למה הפרעת קשב? אבל למה הפרעת קשב? למה השם הזה? ראית. מה, האמת שזה בעיקר מהאבא, אבל גם לילדים יש, הם רביעה חמודה, קשה לרכז את כולם ביחד, אנחנו תמיד פותחים בשיר, וזה מתפתח, אתה יודע, חופרים השקופים, קוראים כל מיני דברים, אבל המסר הוא חיובי. בוא נראה קטע, בוא נראה קטע שעשיתי כבר, ואז נדבר על זה בסדר, אז בוא נראה עוד איזה סרטון. פרשת השבוע, הפרעת קשב, גיל ססר והמשפחה והילדים, הנה בבקשה. אוקיי, לכן הם נקראים להקת הפרעת הקשב, עכשיו אפשר לראות. רגע, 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 רביעיית הפרעת הקשב. איזה שיר נשיר? לפרשת במדבר, אנחנו עם פרשת במדבר הראשונה בספר במדבר, התחלנו ספר חדש. איזה שיר נשיר? ירושלים. נכון, תכף נגיד למה. של זהב ושל נחושת ושל אור. הלא לכל שירייך אני. כי מה היום? יום ירושלים. אתם יודעים מה מסמל היום הזה? זה היום שהעיר ירושלים חוברה לה יחדה, אוחדה, במלחמת ששת הימים, כבשנו את העיר מחדש, ולכן אנחנו חוגגים. כן, מה? מה רצית לומר? היום בכיתה הראו לנו תמונה עם שלושה חיילים ששניים כזאת ומסתכלים על הכותל. נכון, זו תמונה מאוד מפורסמת, אחרי שהצנחנים כבשו את הכותל, כבשו את ירושלים מחדש, ואז היא חוברה, היא אוחדה מחדש, כי היא לא הייתה בשליטתנו. אני רוצה לציין שהצנחנים לא כבשו את הכותל, הם שחררו אותו. יפה, אמא הוסיפה פה משפט חשוב. איזה יופי. אתה יודע מה ראיתי עכשיו לסופר? שלא השתנית 20-30 שנה. הכל בזכות אשתי. כמו שאתה יודע, מי אנחנו? מי אנחנו בכלל? אתה לא השתנית. ועוד מתכון זה כמה שיותר ילדים. כמה שיותר ילדים זה שומר על שפיות ועל קשת. בואי, אני לוקח את זה לעצמי, אני קונה את הטיפ הזה. אני הולך על זה. אגב, אתה יודע... אם יותר לי בשנייה, פרשת בעלותך אנחנו מדברים על נרות, נכון? נכון. מי מדליק את הנרות בבית? מי מביא את האור הביתה? אשתי עדן. נכון? אלינו היא לא מגיעה, זה רחוק. אבל אצלנו זה אשתי. כל אחד... עכשיו, העניין הוא כמה זה נר בגימטריה? 250. נכון, ועוד נר? 500. 500. כמה איברים יש בגוף האדם? רמח? 240 אוש? הוא שמונה. נכון, לאנשים יש ארבע יותר, הם תמיד מעלינו, אז זה 252, הוא שתיים, ביחד כמה זה? ביחד, 500. חמש מאות. כן, זה השלמות, זה השלום השלם בבית. הנר ועוד הנר, בזכות האישה, יש אור בבית, יש שלמות בבית. איזה יופי. תשמע, מאיפה זה בא לך? אני יכול לספר שכל שבוע אתה שולח לנו כזה משהו בחרוזים, נכון? נורא יפה על השבוע שעבר. יש לך כזה דבר שאני זוכה לו, אבל לא כולם זוכים. לא יודע למה אתה לא נותן את זה לכל המשרד, את השיר המקסים הזה, שמסכם שבוע עם הפרשה. בקטנה, בקטנה. כל אחד מעביר לאחר, זה לאט לאט גדל, האמת. פוגשים אותי אנשים, מעדכנים אותי שהם קיבלו, משנים את הטקסטים, איש שעבד תפשוט, זה לא שלי, זה אנחנו צינור פשוט, אנחנו... גם הצול בחצי. תדע לך, אנחנו לא מקבלים את זה, לא מתחילים את השבת בלי זה, אין. זה כמו בלי ה... זה הבסיס. מנשקי הצדיק.
מתי אנחנו סוגרים איזה שיעור גמרא? עזוב עכשיו שידורים, מתי לומדים ביחד משהו? רק תגיד ואני מתייצב, גמרא זה לפני הכל. אנחנו על הסוס. אני איתך ללא הסוס, מתי שאתה רוצה, חייבים. אז רגע, יש לנו ככה. אתה... כמה פעם בשבוע אנחנו נפגשים לזה לימוד? מתי שתגיד, בשמחה, בוא נזכיר, איחוד קומדיסטור, הפרעת קשב כל שבוע לפני שבת, אתה מעלה לכולם גם את השיר הזה בחרוזים עם כל מה שקרה השבוע, ואתה מולטימדיה, אתה גם עובד, אתה... מה זה כל זה? מאיפה זה בא לך? לא, האמת שהקורונה עצרה אותי מאיזה סבב הופעות כזה של סטנדאפ, חזרתי לבמה, נשאר בה הכל, כל הפשן. נכון, נכון. קצת להעביר מסר ותוכן עם מוזיקה גם, אז זה נחזור בקרוב גם לשם, אבל ברוך השם, אנחנו מבסוטים. כבר מספרים שהקורונה מגיעה, לא חושב שצריך לדאוג יותר מדי, אנחנו יודעים שהכל מדויק. בדיוק. אבל הייתה הופעה כבר, נכון? אני זוכר שלפני הקורונה כבר היה משהו מופע סטנדאפ טוב שרץ, פשוט הוא נגדע נכון. באמצע. חזרתי לבמה, שזה באמת התשוקה האמיתית. אתה מכיר אותי עוד מלהקת הנחל. נכון, נכון. אתה יודע ששם באמת יש הפרעת קשב, שם יש תענוג גדול. ועשיתי סבב כזה שנקטע בקורונה, עוד לא הספקתי אפילו לצאת בגדול, רק בדקתי חומרים, עשיתי ניסיונות. תענוג אמיתי עם שירים, גם חומרים ערכיים, עם חיבור לשורשים, חיבור לתורה שלנו, חיבור לאמת שלנו, ובעיקר צחוק. משה רבנו, אגב, משה רבנו, בפרשה הזאת, אומרים שהוא לא צחק אף פעם. אתה יודע למה? למה? צחוק, מה זה צחוק? צא מהחוק, נכון? נכון. לצאת מהדבר, אתה צריך להפתיע. משה רבנו היה גדול הנביאים, אי אפשר היה להפתיע אותו, הוא ידע הכל. הכל הוא ידע, הוא ראה הכל קדימה, אז אי אפשר היה להפתיע, לכן הוא לא צחק, אבל הוא עשה הרבה דברים טובים אחרים. אנחנו מתים כבר, מחכים, משתוקקים, לראות, לשמוע את מה שאתה להגיד על הפרשה שלנו בעלותך. בטח תכן משהו יפה לקראת מחר, אז אנחנו כבר מחכים של טלפונים. אני מבקש לשמור איתי על קשר ותמשיך להיות חבר שלי, כי אין לי הרבה חברים. אני אגיד לך, אני לא רואה אתכם, אני פה מזיע לי ליד הסוס הזה, אני מקווה שאני לא רואה מה אתם מראים ומה אתם עושים, אני גם בקושי שומע. רואים אותך. אז אני מעריך שאנחנו הגענו לסוף. רואים אותך, פשוט מדבר, אתה יפה כמו פעם, מדבר יפה, הכל, שום דבר לא השתנה. זה פשוט כמו שזה נראה לך. נשמה, תקשר אליי שעדן לא תהיה בבית. כן, כן, אני מדבר בינינו בלי שתשמע, וגם שאשתך תצא. בסדר. דש לכולם. אני אוהב אותך. אוהב אתכם, משפחה נפלאה. יש שבת שלום לכל בית ישראל. שבת שלום, תודה רבה לך צדיק, להתראות, תודה רבה. הרבנית שלומית פישר, מה שלומך? שלום. איזה כבוד גדול שבאת אלינו. איך חיכינו לך? תפסיק עם זה, זה לא מתאים לי. לא, אבל זה נכון. אני נמסה לרגע. אז בואו ננסה בכל זאת לדבר קצת מנקודת המבט שלך על פרשת בעלותך. תראה, זו פרשה גדולה ויש בה המון חלקים. אני, יש לי דרך חיים ייחודית שזכיתי לקבל אותה מרב אושר פריינד, זכר צדיק וקדוש לברכה, למרות שאני לא אוהבת להגיד את זה, כי נראה לי שהוא כל הזמן נמצא איתנו. הוא איתנו, הוא עדיין פה. כן, באותה תודה. אם אנחנו בתודה, הוא איתנו. בכל אופן, המבט שלו היה איך להסתכל על התורה הקדושה וכן על החיים, לא ממבט של סיפור או הבנה, השגה, משהו רוחני וגבוה, אלא ממדרגת הנפש. מה קשור אליי הדבר? איך אנחנו יכולים לקחת משהו בפרשה וליישם אותו לגבי העניין של עצמנו? ומדרגתו ביישום היא להתבונן מזווית מאוד מאוד מיוחדת. איפה אני בתוך כל זה? אני רוצה לקחת את הקטע הזה של והספסוף אשר בקרבו, או והיו עם כמתעוננים. בואו נתחיל בהתחלה. או, אנחנו מכירים טוב עם כל השומים והבצלים והקישויים. כן. שהם רצו מה שהם אכלו במצרים, לא? כן. באו בטענות. איך יכול להיות שהם באים בטענות? היו בניסים, יצאו ממצרים, ראו את הים, נחתך לשניים. כן. איך פתאום אחרי כל זה אתה חוזר... משה עושה להם כל כך הרבה ניסים, ואיך קורה כזה דבר? לא מבין את זה, לא מבין את זה. אתה מבין, גם אני לא מבינה, אבל יש כאן איזה משהו של אמת, אני מאוד אוהבת את העם, ואני הראשונה שאסנגר עליו. ואני אגיד לך איזה דבר מעניין. רבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. רובץ על העולם פה כוח שמקטרי כל הזמן. אני קוראת לזה תודעת עץ הדעת. זה לא אני, זה מעץ חיים של ארי זל. נכון. שמאה שאכלנו מעץ הדעת, אז יש לנו, אנחנו תחת איזה משקפי דמיון, שרק רוצים להיות גדולים, ואיתם כאלוקים, גדולים, חשובים, מגיעים, שואפים, ואחד, וקינת איש מראו כתוצאה מזה, וכל הזמן יש או עלייה או נפילה, כי כל הכדור הזה אין בו אף פעם התמדה. ואז האדם כל הזמן בכאבים מאוד גדולים, מדוע הוא לא השיג את מה שחברו השיג, ולגבי שיטתו גם הוא היה צריך יותר, וכן הלאה וכן הלאה.
נכון. והמציאות הזאת היא מציאות שקרית שרובצת עלינו, וכל העולם רק רץ אחרי זנבו. אחרי כלום. ובסופו של דבר, מה הוא משיג? אין אדם מת וחצי תוותו בידו, הולך לעולמו, ואחרי גם איך בזבזתי את החיים. כי רק אז הוא רואה, אחרי שהוא טיפה יוצא מהתודעה, הוא רק רואה מה קרה פה. וכל החוכמה היא לראות את זה קצת קודם. אמנם אנחנו, להכיר מה, שאנחנו בעצם שבועים באיזו צורת חשיבה שהיא בעצם זו שעושה לנו את כל הכאבים, המצוקות והרוגע של החיים. ויסודה באני יכול, אני מגיע, אני משיג ספריית ערכים חיובית. כמובן, כי השלילית כבר יצאנו ממנה, התורה ניתנה על מנת לצאת מהשלילית, אבל גם התורה, הלוחות השניים נשבו בתוך המציאות של התודעה. כי הלוחות הראשונים היו חירות מלאך המוות, חירות מאותה תודעה. כולם ראו ושמעו בחוש, ראו את הקולות, איך יכול להיות? כי החושים התבלבלו, הלכו להיות משהו שהשם מתגלה בכל חוש. ראו את הקשרים, ראו את החוטים, ראו את כל הקרע, ראו את כל הסיפור. השם יצר שהראייה תשמע, והראייה תראה והשמיעה תשמע. וכאן, מאחר והתגלה כוח אלוקי, שהוא האחד, ומחבר את הכל מנו, הכל ואליו הכל, הכל נהיה בסדר שהעין תשמע ושהאוזן תראה. והמציאות הזאת, אנחנו קמאים אליה, וזו הגלות, הגאולה האחרונה שאנחנו מבקשים, כולנו מחכים ליסוד משיח. אני לא יודעת מה זה משיח, רבו שאומר, אל תחפשו משיח, כי זה מאוד קשה הדבר הזה, הוא לא ברור, אבל תחפשו תודעת משיח. מה זה תודעת משיח? זה להתחיל להבין שאנחנו קודם כל, יש משהו שמפריע לנו להכיר את התודעה הזאת. היא קיימת כל הזמן, כל הזמן יש כאן על הכדור אור אלוקי. תודעת עץ הדת מפריע לה, היא מכסה ומבלבלת את הבן אדם. יש בו כוח פנימי שכל הזמן משאיף אותו למציאות של חוץ מכאן ועכשיו. אין שום דבר כאן ועכשיו. הרגע הזה יש בו את כל הרגעים. הרגע נגזר במילה רגיעות, שלווה, שקט, שבת. האדם שובט, מה זה שובט? הוא יכול להפעיל את הגוף, הגוף הוא אמצעי, אבל הוא לא צריך להיות מתוך לחץ, רוגז, מרוץ, קנאה, שנאה, כל הכוח שמניב... אפילו אותו כל השבוע. ממש. אז זה בשלושה חלקים. חלק השכל יתבלבל מעץ הדת, והתרחב ונהיה המון המון מחשבות ואירורים, ואז יש ספקות ביניהם, כי יש כל כך הרבה אפשרויות. והחלק של הרגש, ברגע שיש מחשבה, אז הוא רץ לנסות להלהיב אותה, כי הרגש הוא מלהיב את הכוח החשיבה על מנת שאפשר יהיה לפעול. מין קטליזטור. ואז הגוף רץ אחרי מיליון דברים ולא יודע מה לעשות, והוא נלאה ויגע, ואנחנו הגיעים לריק ולבעלה, מה שנקרא. התודעה הזאת היא קשה לבני אדם. אני רואה כאן משהו בפרשה, שהיו עם כמתעוננים, הם לא מתלוננים, הם כמתעוננים. כי כל תודעת עץ הדת היא כאילו וירטואלית, ואיתם כאלוקים. בואו נשחק אותה, בואו נראות מה נגיע. ואנחנו כמתלוננים. הכל כ. והכל כאן כ. הלוחות ראשונים כבראשונים. הלוחות שניים כבראשונים. ממש. האמת שהראשונים, זה מה שאנחנו שואפים. עכשיו היה שבועות, אני רק התפללתי, רימנו שם, תוריד את האור של הלוחות הראשונים, האור הגנוז. עכשיו, השאלה שלי... תגיד את היישוב. היסוד, מה, נשאר ביישוב, דרך אגב, הגאולה היא בכדור הזה. היישוב בכדור הזה? מה, הכדור, הוא ישראל? הכדור הזה הוא הכל. כל העולמות נמצאים בכדור הזה, רק אנחנו לא רואים אותם. הכל כאן, אין. העולם הזה הוא ריכוז של כל הגלקסיות, כל העולמות, כל התכונות. הכדור הזה מכיל את כולם. ארץ ישראל קטנה מכילה את כל הארצות, גם עדה. אותו דבר, כל הכדור מכיל את כל האפשרויות. ירושלים מכילה את כולה, את הכל גם? מכילה את הכל. וקודש הקודשים מכיל הכל, הכל, הכל? ממש, קדושה בתוך קדושה. זאת הנקודה. הנקודה זה... אבן השתייה הכל. אבן השתייה זה הכל שם, הנקודה הזאת. משם הכל בוקע, אבל שים לב, זה מלמטה ולא מלמעלה. כל האמת, איך אמר דוד המלך, אבן מה עשו הבונים? מה, מלמטה חוצים למעלה, בשמיים? לא בשמיים, לא מעבר לים, לא בארץ רחוקה. כאן, ברגיעות, בפיך ובלבבך. ואם האדם מתלונן, בוא, אני רוצה להבין אותם. איך לא? יושב עליהם שד כזה במוח, משגע אותם. רגע אחד, הראו להם משהו נפלא. אחרי רגע, הוא ישר מתהפך עלינו. מה, זה גם משהו? זה כל הזמן... וכל זה אינו שווה לי. איך אמר אמן? יושב על עץ גבוה, כלום לא שווה. וייס פרזידנט, רק לא משתחווה לו אחד, לא שווה לו כלום. אף אחד לא שווה, מה זה? ואמן זה בא מעץ... אמין העץ. זה עץ הדעת. זה תודעת עץ הדעת, ואנחנו שבועים בה, ומתים כבר להשתחרר ממנה. וההשתחררות הגדולה היא לא כלפי חוץ. אף אחד לא יבוא לגאול אותנו בחוץ. גם אם משיח יבוא, שלא נשב ונחכה לאיזה קרקס רגל על רגע. אז מה זה מה שתסבירי לי, מה זה תודעת משיח? זאת השאלה. רוצים שיבוא גאולה, יבוא משיח. מה? אולי זה משהו רע, אנשים לא יודעים מה מחכה להם. חושב שהמינוס בבנק יסתדר והכל יהיה נפלא. זה לא הסיפור הזה. תודעת משיח זה תודעה של הלוחות הראשונים. תודעה שאין ספק.
שהחושים פתוחים וברורים והכל מאוד ברור מאליו, שהחוכמה זורמת מאליה, כמו חוכמת שלמה. הוא ישר ראה את הנקודה האקסיומטית הראשונה בכל דבר, וידע וטיק, פוק, פונקט, הרתה אין נקודה. אין יותר שאלה, הכל ברור, שאלה. רואים את החוטים, רואים את החיבורים. הבינה הייתה מאוד ברורה לו. הוא ראה את שתי אנשים במשפט שלמה, ואומר, בוא נראה, מי כאן האימא, מחשבה כל כך פשוטה של בינה, נעשה פעולה, ובחוש נראה. לא צריך ספרים ולא צריך תארים. אני לא נגד, אבל כל הלימוד שאנחנו משקיעים. בשנייה אחת הוא הבין. שהחוש איך שזאת הגיבה, זאת האימא הנכונה. תודעת משיח זה סוג של אחדות בעולם הזה, הגשמי והרוחני, והחיבורים, שהכל נגלה בפנינו, ואין יותר שאלות. זה תודעת אחדות. מה זה אחדות? להתאחד עם הכל איך שזה ככה. בואו נפרק את המושגים. אחדות זה מילה מאוד גדולה. אני אחדות איתך, אני אחדות עם כל... אז מה זה אחדות שלך? אחדות הראשונית האמיתית, שממנה נובע אחדות של הכל, זה שאני מתאחדת עם זה שאני מתלוננת. אני מסכימה שאני מתלוננת. למה? כי איך אפשר? איך לא? יושב עליי שד, משגע אותי, נמאס לי כבר לזרוק אותו. אחרי המתלוננים, וכאן ההנהגה היא אחרת, זה תודעת הלוחות השניים. כועסים עליהם, השם כועס, משה כועס וכואב. גם משה מתלונן להשם, עד מתי, מה אני יכולה עם העם הזה? הם מתלוננים על הבשר וזה, והוא מתלונן עד מתי העם הזה. כולם מתלוננים אין בסוף. אין אחד יותר מהשני. אמנם משה הוא בדרגה אחרת לגמרי. אבל עדיין... ולכן, בסופו של דבר, משה הבין שהתפקיד הזה שניתן לו כדי להגיע למדרגת הרחמים הפשוטים, החמלה המושלמת, אין להתלונן, אין להתעונן, אין להיות נרגן משום דבר. איך שזה ככה, הכל טוב. הבעל מרגיז אותך. אני מתחילה עם הבעל. בטח. האישה מרגיזה. הילד מרגיז. רגע אחד, מישהו העליב אותי, הוא פגע בי, יש לי חרדה מאיזה משהו. להסכים. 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 כי אי אפשר אחרת כאן. אוקיי, אבל איפה פה? אי אפשר אחרת. הסכמתי, יש לי חרדה. מה פה זה אחדות? מה זה פה? הצעקה להשם. קודם כל, ההסכמה זה אחדות. אני מסכים עם מצבי, מתאחד איתו, מקבל אותו, מחבק את עצמי ואומר, אני לא יכול אחרת. ריבונו שלמה, יש עליי שד מדי גדול ורק אתה יכול לו. רק אתה תעזור לי. מפנה למעלה. שכל מה שקורה פה מפנה למעלה. מוכרח המציאות, לקראת הסוף רק זה. כבר נגמרה עבודת האדם העצמי. טוב, ממחר אני אהיה משהו אחר. בוא נאבק. אין דבר כזה. אי אפשר, מה שלא נעשה, השד הזה מפיל אותנו. יום עצל ויום בצל, וככה אנחנו חיים. והכאבים גדולים ולא יוצאים מזה. עד שבסוף מתייאשים ונופלים מהכל. חבל להתייאש, אין שום יאוש כלל בעולם. פשוט ניכנס ונאמר. אפשר לדבר בעלותך גם, יש שם את הסיפור עם מרים, נכון? אני צודק. יש סיפור עם מרים, יש כל הסיפורים. סיפור. זה אומר, מרים היא נביאה. יש שם גם את הסיפור של אהרון, שהוא נביא. מרים המתוקה, מה היא שאלה? מה היא אמרה? מה היא אמרה? שהוא לא נמצא עם ציפורה, שהולך שהוא פרש. הוא יבא את ציפורה ואמרה, רגע, רגע. למה זה כל כך נורא, וקרה לה מה שקרה לה, ורחילות וצרת בכל הגוף? אז אני אגיד לך מאיפה, זה סוד מאוד גדול. כן. כעסו עליה כביכול, בגלל שאנחנו בתודעת עץ הדת, אתם רוצים להיות כאלוקים? מי שרוצה להיות כאלוקים לא מתנהג ככה. מרים הייתה צריכה להגיד, אני לא רוצה להיות כאלוקים, אני רק בן אדם, פשוט תבינו אותי, אני אוהבת את ציפורלה. הכל היה מסתדר, אבל אנחנו בתודעה של מאוימות. אוי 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 אוי, אני לא הצלחתי. טוב, מי מחר, סליחה, אני מקבלת עליה את העונש, ואני אומרת לך דבר אחד, אי אפשר לצאת מהתודעה הזאת בלי למצות אותה, כן? כמו שאנחנו פתחנו את הפתח הנורא הזה, ככה אנחנו גם צריכים לצאת ממנו. ואנחנו מרימים את העול, את השק, אבל העול הזה דמיוני, ובסוף יום אחד נגיד, נמאס לי כבר להרים אותו, כי אני זה שהעגלה כבר נוסעת, אז שיתרים לי את השק, אני לא יכול. שנגיע בסוף להכרה שאנחנו לא יכולים פה כלום, הכל, כולם עפים על עצמם באיזה דמיון של עוד מעט נגיע לאן. כלום, אתה ראית בקורונה מה שהשם עשה לכולם, כולם חסרונים, המשכילים הכי גדולים והרופאים והידנים הכי גדולים, כל הזמן אמרו, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים, לא יודעים מה, לא יודעים, אף אחד לא היה ברור. כי תכלית הידיעה שלא נדע ואין עוד מלבדו, ותודעת משיח היא להגיד, נו, תודו כבר, תודו כבר שאתם לא. מאוד קשה לאדם לא תודו. זה עסק עצמות. כן, אבל אני אגיד לך מתי יודו, כשיהיה כבר מיצוי, מיצוי, כבר די, אין לנו כבר כוח, נרגיש שאנחנו כבר משחקים אותה ונמאס לנו. עזוב אותך, בוא נהנה. השם ברא עולם, לענות את ברואיו, את הנבראים ממנו, לשמח אותם, לאכול, לשתות, ליהנות, כמו שבעולמות העליונים כך גם פה. והשמיים ירדו לפה, ופה יהיה גן עדן, ופה עולם הבא. אוי למה באזדור? עולם שבא, זה עולם שבא. עולם הבא שבא, כל זה עולם שבא. אנחנו נהננו מכל דקה, תבואי שוב, זה רק הצצה. זה לא נחשב ביקור. תודה רבה. שר כוח גדול מאוד. עונה גדול, אנחנו הפסקה קצרה וכבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. תודה.
אתם איתנו ערוץ 20, ואיתי המספר הכי טוב בעולם, אמיתי צנעני, מה שלומך? אמיתי תנעמי. תנעמי? כן. אז זה יותר טוב מצנעני. תף, מתחיל בתף, מסתיים בתף. אבל אתה אמיתי המספר, ככה כן. גם לך, נכון? בסך הכל אמיתי המספר, בלי כל התוספות כן. היפרות. ואני אקרתי אותך באלת, אתה סיפרת סיפורים מאוד יפים שם. והיום יש לי בעיות, אני כל לילה עודים רוצים סיפור לפני השינה, לא תמיד יש לך כוח. אפשר להיכנס לתוכנית את הוואטסאפ שלך, ואתה מספר או סיפורים... או לאתר. או לאתר, ואתה מספר סיפורים ערכיים, יפים, לילדים. כי אתה גם אתה מדבב של קוגל ושטרודל. כן, מי שלא שמע על קוגל ושטרודל, שתי דמויות שהמצאתי, שדרכם אני מעביר מסרים, ערכים, התלבטויות ופתרונות. קוגל הוא בדרך כלל זה שמתבלבל מכל דבר. ושטרודל הוא זה שמתעצבן מכל דבר. אבל בסוף שניהם מסתדרים ביחד. וכיף איתם, הרבה בדיחות והרבה פאנצ'ים נחמדים שילדים מתים על זה. יפה מאוד. אז מה, זה מה שאתה עושה בספר סיפור לפני השינה? פותר להורים את הבעיות שלהם? אני, המקצוע שלי מורה. מתוך זה הגעתי לספר סיפורים. מורה לתורה ולאגדות חז"ל ולמשנה. ומתוך זה שאני פוגש את התלמידים, מספר להם סיפורים על התורה, על חז"ל, מתוך זה הגעתי לספר גם דרך הטלפון, שלא ישכחו אותי בחופש. ומזה הקלטתי. אז בוא נעשה גם סיפור קטן. תחשוב, הנה, לילה, 20:00 בערב. יש סרטון. רגע, יש סרטון שאתה עושה את זה. למה לך להתאמץ? כבר הכנו מראש, הכינות לי מראש. שימו לב, לאמיתי מספר סרטון מקסים, בבקשה. הבנים והשחור רצים את הריצה המצחיקה. אתה עולה לכיתה א', זה גדול אותו. היי, נשאר, נשאר. אתה יודע לך שבכיתה א', יש הרבה דברים ממש מעניינים! אפילו חכמים! אז אנחנו מברכים אותך שתהיה חכם גדול! ושיהיו לך הרבה חברים טובים! וגם מורים טובים! ושתלך בשמחה לבית ספר! וגם תחזור בשמחה מבית ספר! שנה טובה! כמה נושאים? הקטע הראשון שראינו זה קטע מתוך הקלטה שהקלטתי עם תלמידות שלי. כן. שהייתי לוקח מדי פעם, מתי שפנוי, מתי שיש ככה זמן, תלמידים מיוחדים, אחת מהם גם נקשרתי אליה ממש אישית אחרי שהיא נפגעה בראש, היה גידול בראש ועברה ניתוח, וככה זה עזר לה גם קצת לחזור אל השגרה. והקטע השני זה הקלטה שהקלטתי לילדים, ברכת שנה טובה מקוגל ושטרודל. כל ילד שביקש, ההורים שלו ביקשו. כמה אנשים יש בקבוצה? כמה ילדים יש בקבוצה? איך זה עובד? בקבוצה החינמית, קבוצות החינמיות יש משהו כמו 5,000. ויש קבוצה של מנויים שמשלמים כסף על מנוי שנתי. יש משהו כמו בין 200 ל-250 איש. יפה, בינתיים. כן, התחלנו. תן לי איזה נאמבר, תן לי עכשיו, 19:00 בערב, ילדים הולכים לישון, תן לי איזה משהו, שאני אבוא ואין לי קל להרדים אותם הערב, עוד הלילה הזה. אתה רוצה סיפור שאתה מספר? תספר, אתה, אני אחרי כך אנסה לחכות אותך, אם אני אצליח. אוקיי, מה, קוגל ושטרודל, חז"ל, יש כל כך הרבה... כן, קוגל ושטרודל, אם זה להיט כזה גדול, מי אני שאני אגיד שלא. אוקיי, אז קודם כל תעשו... מצוין, נכנסת כבר לקטע, אז קוגל חוזר הביתה עם לפה, פיטה, בורגול והמבורגר ביחד, ורוצה לעשות ארוחה גדולה. ושטרודל אומר לו, קוגל, אתה לא חושב שהגזמת קצת עם כמות האוכל בארוחת הערב הזאת? מה קורה לך? היום זה יום שלישי, ויום שלישי כתוב פעמיים כתוב. לא, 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 אתה צריך לשמור על כושר. ממחר אתה הולך לחדר כושר. טוב, בסדר, אם אתה אומר לי, אבל מה עושים שם? מרימים משקולות, רצים, קצת מנענעים את הרגליים על אופניים חשמליות. אופניים חשמליות? איזה יופי, לא צריך להתאמץ בעליות. לא, לא, אתה צריך להתאמץ. למה להתאמץ? אני לא רוצה להתאמץ. אבל בשביל חדר כושר צריך להתאמץ. מה פתאום? אבל זה לא כיף להתאמץ. וכו' וכו'. וככה מעבירים ערכים מתוך הדו-שיח שלהם. אני נורא נהניתי. יפה מאוד, עושה איזה מקסים. טוב, בקיצור, אתה ממציא סיפורים קצת גם. גם ממציא סיפורים, גם לוקח מחז"ל, לבעל שם טוב, כל מה שבא ליד, שמעביר מסר. ומעביר צחוק גם. זה בחינם, נכון? אפשר להיכנס לקבוצה, לדעת לקבוצה? כן. לא צריך משכנתה. לא, שום דבר. אפשר לכתוב בגוגל, אמיתי המספר, ונכנסת. איזה תענוג. אמיתי, תמשיך לספר, אתה יכול לספר אותי גם? בוא! וגם את העורכת שלי, שיש לה 400 ילדים, אלא מה, עשית מלדלת לספר סיפור אחד.
בקושי לשיר היא יודעת. היא רוצה... אז אפשר גם להקליט איתם, אין בעיה. כן, תקליט. אפשר לבוא ולהקליט עם הילדים. באמת? זה גם דברים שאני עושה. טוב, אני אעביר את זה הלאה. תודה רבה. תודה רבה, חמה מקלב, עמיתי מספר. הפסקה קצרה אחרונה, ואחרי זה עוד הפתעה אחרונה, ואז ניפרד. להתראות. חברים יקרים, היו פה איתנו פעם חברים מקסימים שהיו עושים לנו סרטון רפ, לכל פרשה יש להם סרטון רפ כזה יפה, מיוחד לפרשה של כל שבת, הם היו פעם אחת ונורא נתלהבתי מהם, אז הם הכינו, לא לנו, לכולם, סרטון לפרשה בעלותך, לפרשה של השבוע שתהיה שבת, ממש מחר בערב, אז בואו תראו את הסרטון הזה, מעניין, זה בסגנון רפ, אבל זה מעביר את החומר, שימו לב. Yo. All right, all right. Yo. עוד שבוע עבר, מגיעים בסמטה, מתרגשים לספר על פרשת בעלותך. ההיסטוריה חוזרת, סובלים משחטה, לכולם קצת נמאס, האדמה חרוכה. חירות והמולה, יאירו הנרות, תגרש את החושך, שנוכל קצת לראות. מעבר לים, מדליקים את הרחובות, גזענות במחלה שקשה לחבות. יש גם פסח שני למי שלא הספיק, קצת כמו קורונה, רק בלי הקטע המעיק. כל יום עוד בית ספר, קשה לעקוב, אין בלי שגם יתרוב, בחר לעזוב. העם יתונן, רוצה בשר בצלים, איזה בושה, כמעט בו צהלים. משה מתייאש, רוצה לצאת לחלק, עם כשעורף את הקטע הוא קלט. ונמסוע הארון ויפוצו אויביך, אם אתה נגד ביבי הכוונה היא אליך. זה ממש לא מצחיק, אין פאץ', אין טוויסט, אין בול לאלימות, גם לא מול הארוטיסט. ועוד בעולם נלחמים בכיפוח ביהודה ושומרון, חולמים על סיפוח, פוליטיקאים מנותקים, מוציאים את הלוח, מוכרים לנו לוקשים כמו הדר השוח. וכמו דור המדבר לא הפנמנו את המסר, מקווה שגם אתם מבינים את הקשר. אין כבוד בין אנשים, בין אחד השני, אל תתפלו שמגיע לנו גל שני. או אהרון ומרים שלקו בלשונם, והצרעת ונגע ירדו לעולם. נסיים את השיר בתקווה בתפילה, על כל העולם אין לה רפא נעלה. Oh, and one last thing to my brothers in the States, as a former slave, we know what it takes. We feel your pain, we share your views, and one last thing, please don't touch the Jews. Mix on the beat. Yo. Shabbat, Shabbat, Shalom. Shabbat, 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 Shalom. חברים יקרים, אם אהבתם את הסרטון הזה, בבקשה, תיכנסו לערוץ שלנו ביוטיוב, תירשמו כסאבסקרייב לערוץ, תעקבו אחרינו באינסטגרם, אנחנו רב פרשה, אוהבים אתכם, שתהיה שבת, שבת, שלום. יפה מאוד, כל הכבוד, לאור המצב בארצות הברית, הארגון העולמי של בתי הכנסת בקריאה להוספת תפילה מיוחדת בשבת הקרובה. כך זה הולך לאור מצב אחינו בני ישראל בחול, ובמיוחד בקהילות היהודיות בארצות הברית, העומדים בתקופה האחרונה מול אתגר הקורונה, ובנוסף, בעת הזו גם מול גלי אנטישמיות, התפרעויות, חילול בתי כנסת ופגיעות נוספות. הארגון העולמי של בתי הכנסת והקהילות קורא להוסיף השבת בכל בתי הכנסת בארץ את נוסח התפילה מסדר רב עמרם, גאון ומחזיר ומחזור ויתרי לשלום אחינו בכל מקום ומקום לפני תפילת מוסף. ככה זה הולך, אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביעה, בשביעה עומדים בין ים ובין היבשה, המקום מרחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, השתה בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, בתקווה ובתפילה לרפואתם, שלומתם ובתכונם של הקהילות היהודיות בארצות הברית ובכל אתר ואתר. אז כמובן כדאי שנעשה זאת, ואם מי שיכול להוסיף את זה לתפילה שלו, מה טוב ומה נעים. תודה רבה לכם, שיהיה שבת שלום, שבת של רוגע, שהכל יירגע, תהיה נחת. אנחנו ניפגש בשבוע הבא, בלי נדר, להתראות. ביי ביי.